All right, cool. אוקיי, עכשיו אנחנו באמת מתחילים. חזרה... ערן? כן. למה בהצלת כוח כתוב לי פלוס 2 מצד ימין? יש לך רק פלוס 2, זה המודיפייר. כן, אבל... זה לא הוסיף לו את הבונוס של הקלוק והארסון. זה לא כותב את זה, אבל זה מחושב. זה לא, אוקיי, זה לא מופיע, אבל זה כן, אוקיי, קצת מבלבל, אבל נחיה עם זה. קול. כי זה התוסף הוא כללי, אז אני נרשם לך כללי. Anyway, where were we? Oh, you were being eaten. הופיע משהו, הופיע איזה תולעת קטנה מאחורינו. No, we were doing the beating. היה לה טעם בתחתי. I activated, why aren't you being moved? Oh. Activated, it's Refkar. Being slowly moved. Oh god, no. אז זה הדבר. זה בבון! וואו. איפה אנחנו לעזל? לא, תעשה אנסימון לבבון. כן. לא, אז פשוט ראיתי רק את הבבון. שם הוא נמצא, הוא חוסם לנו את הדרך, הבנתי. הבנתי, הוא מגיע מאחורינו. זהו, אני גם הבנתי שהוא בא מאחורינו לחסל אותנו. אופס, אני הבנתי שהוא היה מאחורה. כן, חשבנו אין לנו לאן לברוח, זה שונה לגמרי. בוא נמבוא לנו למתים. יס, יוזמה בבקשה. היא לפניו. אוקיי. גלגלתי 3. האמת על גלגול של 0 הייתי לפניו עדיין, אבל... אה, אני יכול לברוח. כן, שלו בונוס נהדר לאינשטיב. אני... מינוס 1? מינוס 2? רואה שהשתמשת בטוקן הרגיל של פרפל וורם פה. כן, כי זה... זה מתאים. אז תן לו איזה טינט מתחתי כזה. רגע, זה מתחתי או לא מתחתי? לא הבנתי. זה מתחתי. זה כן מתחתי. שמתי לו טינט. שים אותו באיזה סילבר או משהו. שמתי לו טינט. כן? אוקיי, סבבה. סבבה. אלן, מה הסיכוי שאני מתחפר באדמה ושהוא בתקף אותי, אני תופס את הזנב ועושה לו סטן כי סנטינל? או שהוא גורר אותי דרך האדמה? זאת שאלה נהדרת. אבל אני רוצה את כולם ביוזמה, בבקשה. אוקיי, איפה זה נמצא? כן, מי יש לנו? אברוס, רנגר, מידנה... חסר לי את אבריל... תחצי קליק ימני על הטוקן שלך, ואת היצורים שלכם. ויש לך סימן של שני חרבות. ומגן. היא תחצי קליק ימני על השם שלך. אתה רוצה גם את היצורים, הבנתי. בבון! ומה שאני רוצה... אברוס, תבוא למקום. הוא ש... לפני כן, יש פה בבון אחד... הוספתי בטעות הבבון פעמיים. יש בבון אחד יותר מדי. כן. אני חולק עליך. הייתה עוד חיה, איפה החיה השלישית? איזה חיה השלישית? סמוקים ו... אדום. אבל אדום... כולם פה. ה-Thanksless Back Bear. מה קרה לדוב? הנה אדום. הדוב מתחת לרנגר. אני רוצה שתסדרו עצמכם לפי הסדר הליכה שהיה לכם. אוקיי. זה לא מסודר כבר? לא, אני רוצה שאתם... לא. זאת אומרת, המערה הזאת מספיק גדולה בשביל ללכת נחשב 3 בבת אחת, אבל איך זה היה? כן, אבל אני אומר ששיר חייבת על טרור בק בראש. כאילו, אברוס היה סתם הולך עם, כאילו... בין אנשים כזה, לא איזה משהו, לא יודע כמה מקומה. כאילו בקראת הנחה ואנחנו באים לרדת, אז רגנר, הוא היה עומד מאחורי רגנר יותר, כי רגנר חול משוויין. אני טקניקלי הייתי לא בשביל לא להפריע לאף אחד, הייתי בתוך האדמה, כי אני תופס יותר מדי גודל. רגע, למה אני... הזיזו אותי אחורה. כן. מה קרה לי? למה אני לא מצליח לסובב את הטוקן שלי? למה הוא מסתובב לאט? מה זה? האמת שכן, הוא מסתובב. אני רואה שהוא מסתובב. כן, אבל אני מסובב את ה... הופה, עכשיו הוא זז. לא יודע, כנראה גליצ'ים בקישור.
אוקיי. כן, אז שיר רוכבת על רוקי מקדימה. בגדול. שזה אני אמור לחוץ על שיפט והנה. אוקיי. אז זה פחות או יותר הסדר. אני מתחתיהם פשוט. כן, אז תאסיף איזה מינוס 10 לגובה שלך. מינוס 10 אבל מתחתיהם, אבל אז לא יראו כלום כי אז תלמוד. אוקיי. אנחנו נסתדר. אז תזכיר את הפרקים הקודמים, הדבר הזה... כן, מישהו רוצה להזכיר לנו את הפרקים הקודמים? כן, אתם שומעים בית הקול של מידנייט, משום מה, הדבר רועדת ואז הדבר הזה יוצא. בפרקים הקודמים אנחנו דיברנו עם דראו שהיו במקום פה אחרי שהפעלנו את ההזעקה שלהם, וכאשר הסברנו להם בצורה נחמדה מאוד שאם הם יחליטו להילחם בנו הבית של הדראו האחר ידע על זה ויבוא לתקוף כי הזדמנות פז, הם החליטו לאפשר לנו לעבור. בדרך מספר מהדראו ביקשו דיברו באלפית או באנדר קומן, אני לא זוכר, על תולעים וניסו לשאול אותם על איזה תולעה צריך להיזהר ממנה או משהו, מה זה בכלל, ולא קיבלנו תשובה. בנוסף מידנייט סקרה את החדרים באזור ומצאה שם שער נוסף המוקף במלא מינוטאורים שלדיים, והקבוצה החליטה פשוט להמשיך לרדת למטה כי אין באמת מה לעשות פה, הדראו לא היו נחמדים בצורה לא מפתיעה. אז אתם יורדים במורד המנהרה לקומה התחתונה והמוזיקה קצת חזקה לי מדי. תחליש את החלק הזה. ואז פשוט דבר כזה יוצא מהרצפה, ותקן לי תוסף שמאפשר לי לשלוף את הארטוורק מאוד בקלות. אז היצור הזה נראה כמו תולעת מתכת עם שיניים וגלגלי שיניים מסתובבים. שאלה אם גם שם אנחנו רואים קשטת. לא. זה יותר... הרגע הבנתי למה הייצור הזה משומש. זה אחלה מיינינג טול. אתה שולח את זה, הוא חופר, עושה את זה, ובסוף יוצא החומרים מעובדים בצד השני בצורת מטילים. או אופניכן. זה נראה יותר שהוא לא משמיד אותם, הוא גורס את זה. אתה אומר שזה עבודה גמדית משובחת. זה לא יהיה מטיל, זה יהיה אבקה נראה לי. לא, הוא מכניס את זה, ואז בפנים יהיה לו קור, והוא יתיך את זה לפי מתכות שונות. שחר, תחשוב על זה כמו רכבת... הוא מסביר מטילים ואבני חן אחריו. שחר, זה כמו רכבת שיש לך בפס יצור שעובר? עם מלא קונסטרקטד שעושים את העבודה, כי אם זה קונסטרקטד הם יכולים גם לבנות קטנים יותר, אני מנחה. זה פשוט נראה יותר שרדר מקדימה, שהוא הורס את הכל. שזה בעצם... אני, שחר, הראש הזה אמור להיות בגול של איזה בין 2-4 אנשים שעומדים אחד על הכתף של השני. צעים גדולים נכנסים. זה מה שחופר את הרכבת בתל אביב, רק שמי שעושה לו unlimited. איך מטב. אם כן, הוא ממש איתי. אז גם אם הוא שובר, אבני חן כנחל. לא, תפקדי על הדבר הזה. anyway, נעשה זה קצת יותר of the mind. הדבר הזה יוצא מהמנהרה מאחוריכם, כולו מרעיש עם גלגלי שני מסתובבים, ואז הוא בא לכיוונכם, אבל כולכם יותר מהירים ממנו. אז אבריל, מה את עושה? שאלה טובה. חשוב לציין? אני מציעה את החרב שלי. הדבר הזה פחות או יותר בגודל של המנהרה. זה חסר התועלת לתקוף אותו עם כלי נשק. אני רוצה לנסות לזרוק משהו ולתקוע את זה בשיניים בפה שלו. אוקיי, מה? יש לי... זה יגרס. את הדבר שיעשה טלפורט החוצה, כן. הכי יעיל. אוקיי, אני זרוק עליו חניץ. גלגלי הקפה? גוז? את רוצה גוז? זה מה שאת רוצה? כן, תכנס זה השעה של גוז. ביי. גוז. גוז, גוז. אני צריכה לסמן אותו. אם את רוצה גוז? כן, אבל 17 לא... זרוק את הכידון, ואתה טינג טינג, אף מהארמור פלייס.
יכול להיות שיש איזה ארמור כל כך גבוה אם זה כל כך גדול? God damn it. הוא עשוי מלוחות פלדה. אני אזוז משם באלגנטיות ו... את נצמדת לצד של המנהרה. את לא ממשיכה לרוץ למטה פשוט? הוא מאחורינו. מולנו. אירה, שים אותו בצד השני בבקשה. אמרת שהוא מאחורינו, שים אותו בצד השני. בסדר. הנה, עכשיו מבנים את זה הרבה יותר טוב. זה באמת יותר כזה ככה. ואברוס מושעה, נזרק לאחור לאחל כמובן. אז מה בבון עושה? מה? זריק עליו קקי. יש לה פעולה זריקת קקי? יהיה לה תקפה. תעשה את זה בתור improvised weapon in proficiency. זה בבון. אני חושב שלבבון יש פרופישנסי בזריקת קקי, אבל בסדר. אבל איזה טווח הוא יכול לזרוק. רגע, התולעת לא הייתה כאן לפני שנייה. כן, אבל היא באה מאחוריכם. ועכשיו זה פחות מבלבל. אוקיי, אז הבבון רץ קדימה, הוא מושג את כולכם. בסדר. בבון. אני אוהב שלכולם, שלכל אחת יש שמות כלשהם ורק אחד בבון! מה עם רגנר? רגנר יסתכל על הדבר הזה, הוא רואה שהחברים שלו תוקפים את זה, אז הוא יתקוף את זה גם. כרגע מה שהוא יעשה בתור הראשון, הוא יטיל spiritual weapon ברמה רביעית. בואו אני אטיל את זה. אחר אתה זוכר את הספיד שלו, spiritual weapon, כן? מה זה? אתה זוכר את הספיד של הנשק? 20! כן! בוא נראה רק... כן, אוקיי, זה 22 להתקפה, אני מניח שזה פוגע? זה פוגע. מעולה, אז אתם רואים פשוט... וור המר גדול, פשוט נותן מכה ליצור הזה. זה אחרי העדכון של הנזק, ערן? לא, אני מעדכן נזק עכשיו, רק רציתי לבדוק אם יש איזה שם... אוקיי, לא, אני פשוט רואה בר ענק ואני רואה שלא ראיתי שום סימון. אז זה 9 נזק, אוקיי. אוקיי, 9 נזק, זה בערך 2%. לא תיתן את זה ברמה 4 וזה קסם רמה 2? מה? זה קסט את פורט לבל? כן. זה אמור 4. 4 דשמון, לא? לא, אני לא חושב. ספירט שלו פן עובד ככה. הוא עולה קובייה אחת על כל שתי רמות, לא קובייה רמות. לא, כן, זהו. אז זה אמור להיות 2d8. For every 2 slots. אוקיי. כן. הוא מתקדם איתי לאט יותר. ואני אעשה לו... Toll the Dead, עכשיו שהוא פצוע. בתור אקשן. רגע, אני אסמן אותו. בוא נראה אם אני אצליח. Is the target missing of any exponent? Yes. הייתי צריך לתמן אותו, אבל... צריך wisdom save 16. Wisdom save 16. 23. אוקיי. אז זה מה שהוא יעשה לאקשן ולזה, ותור בונוס אקשן, ו... הוא פשוט יעמד כזה... כאן, מקדימה. ובוא אני אביא אותו. מגן כזה ככה מקדימה. מה רוקי עושה? שיר אומרת לו תתרחק אבל לא יותר מדי. והיא עוצרת אותו 30 פיט מהייצור. לא יותר מדי! תתכונן לרוץ אחרי זה. כשהוא מתקרב תרוץ. אוקיי. זה בעיקרון. היא רוצה שהוא יעשה רדי אקשן כשזה מתקרב לרוץ. אגב, ערן צריך טוקן לספיריטואל וופן. ספיריטואל וופן. אינדיד. It's a majestic warhammer. If you have any. צריך להיות לי משהו כזה. עם דגש על המג'סטיק.
הנה. נייס. אוו, very majestic, אהבתי. קול. אוקיי, שנייה. מעולה. טוב, כמה אנחנו בתוכנית שלנו? נראה לי שעברנו לתוכנית של להצליף בו. למה? אפשר לעשות עדיין את התוכנית שלנו. אוקיי. מה התוכנית? You will see. מוח בצרחות. כדורים, כדורים. רגנר פשוט לא עומד בנקודה שאני יכול לעשות את זה, אז כאילו אני בבעיה. אתה יכול להזיז אותי, אתה יודע. אני לא יכול להזיז, אני לא יכול להזיז. זה היה לך איך מובן. שיר תוכל להזיז אותך, אבל זה ידרוש ממנו להטיל לחש. שנייה. הוא לא נראה לי, אוקיי. שנייה, תן לי לראות. שיר. הבעיה היא זה, אתה צריך להכניס גם את מידנייט. כן. אתה תמיד יכול לעמוד. אני לא... נו, עשר פיט. לעמוד, לעשות את זה באזור פה, ולהודיע, לעשות לזה רדי אקשן, ולומר למידנייט להיכנס. סורי, אני פשוט צריך לקרוא את הזה רדיוס ספיר 10 פיט. אז תן לי רגע ליצור. מה זה? ספיר, 10 פיט. הוא רוצה לוודא לפני שהוא זורק. מה אתה עושה? אתה רוצה ברקע תקנה, הלן. ספיר של... לא, זה ספיר שצריך להיות גדול יותר, איך אני מגדיל אותו עכשיו? אתה לוחץ לו על הפינה ויכול למשוך אותה בגדול. כן, על אחד הצדדים צריך להופיע עיגול ואתה אמור לי פסקה למשוך את זה, או שפשוט אתה מגדיר אותו מחדש. למה זה לא... אוקיי, בוא תיצור לי עכשיו עיגול חדש. נו. עיגול של הסופית? הנה, עיגול של הסופית. אוקיי, תודה. עכשיו, תן לי, אני יכול לשלוט עליו? לא. לא נראה שאני יכול פשוט להעביר שליטה. מה, לא? באמת? לא, אי אפשר על טמפלייטס להעביר שליטה. אוקיי. גם, אתה יכול לפתוח את ההגדרות שלו ולהגדיר אותו מחדש. הנה, עשר פיט בדיוק. אוקיי, כן, לא, הצלחתי ליצור, רגע. טוב, אם אני דוחף את רגנר אחורה ומידנייט מתקרבת, אז אני יכול להכניס את כולם. אתה לא יכול לעשות את זה כשאתה במרכז. לא, אני לא יכול לעשות את זה שאני במרכז, אבל מידנייט היא הבעיה, כאילו האמת היא שזהו מידנייט או... always ready in action. אגב, אתה גם מספיק שאתה חוסם את המסדרון, לא כולם חייבים להיות בפנים. אלה, זה חופר, לא, הדבר הזה יכול לחפור. כן, כן. איזה לחש זה? הלחש הידוע שאתה הכי אוהב בעולם, ערן. invulnerability, סתם. נראה. אוקיי, הבנתי. אוקיי, אז יש לי תוכנית. סבבה. אוקיי, יש לי תוכנית. אבל מידנייט נמצאת בתוך הזה, נכון? תוך האדמה היסופית. אוקיי. כלומר, אתה צריך לעמוד עליה אם אתה רוצה את זה ככה. בסדר, טוב. שנייה. אז מה? עזוב, די. שזה יהיה די משעשע. אם אתה עושה את זה ככה כשאני חושב על זה. זה מה שיוצחיק אותי. אוקיי. אני אלך צעד אחד לפה, אני דוחף את רגנר אחורה. הוא יצא לך, הוא פשוט יודע, מה אתה עושה? רגנר, תזוז בבקשה, אחורה. תזוז לפה בבקשה, כן, כן. אוקיי. תחת לאברוס. שנייה, רק מוודא משהו, זה צריך להיות 10 פיט, אז זה כאן. יכול נהדר. אוקיי, סבבה. אברוס מחייך אליו קד קידה ונעלם עם הרייבן, the blessing of the raven queen. אוקיי, קד את הקידה לתולעת הזאתי כזה גוד ביי, ופשוט נעלם בכאילו נוצות שלה. ומשתגר לפה. אוקיי, ואז אני אכין רדי אקשן וול אוף פורס בשביל לעשות ספיר מסביבנו. ברגע שמי נעיצב ותעלה למעלה. אוקיי,
ואני אומר בראש, מינייט, תעלי למעלה. אתה מקבל מכיוון מינייט. אתה מבין לדע, אבל מה יצטרך? מינייט, תעלי למעלה. מינייט, בואי לפה. מינייט, בואי לפה. אתם ניסיתם להגיד לך טול, בוא לכאן, זה אף פעם לא עובד. בתצורה הנוכחית, רוקי בחוץ. בגדול, וול אוף פורס, מי שנמצא על הקיר, הקאסטר לא בוחר אם הוא מסיים בפנים או בחוץ? כן, אם הוא נמצא על הקיר, אני יכול לבחור אם הוא ייכנס פנימה או החוצה, אז אני אבחר שהוא... אז אם מידנייט 10 פיט תחת... אה, 10 פיט תחת באדם. אוקיי. מין צריך להיכנס לפני שהוא מטיל את זה, או שתישאר בו. לא, אם היית ישר מתחת לאדמה, לא 10 פיט מתחתנו, אז הוא יכול להטיל את זה, וול אוף פורס היה חותך את האדמה, פוגע, ומידנייט וכמו כף מרים אותה למעלה. כן, מי אחראי לדובי? הגמד. הגמד. מה הבעיה עם הדובי? יש לך דוב, תחליט מה הוא עושה. הדוב... אני לא חושב שהוא הולך לתקוף, אין טעם שהוא יתאבד על הדבר הזה, אז הוא פשוט יישאר לידי והוא יעשה רדי אקשן לתקוף עם משהו מגיע לריינג שלו. אנטרן. כן, אני אעשה אנטרן. מידנייט תעלה לתוך הזה. יפה, רק כולנו בסקוויזינג. היא תהפוך לחתול. שיוצא, אתה רואה את האקס אלמנטל מגיע ובלום למידנייט. אוקיי, unwild shape. unwild shape, כן. אשן... עולים אוף טוקט, אל תשכח גם. תכנס לכפתור של unwild shape. בראש הדף. אני רוצה מאחוריו ועליו לזמן משהו. קונצ'לייט אנימלס. אוקיי. Here we go. אז אתה מתאפס אלי רק בבון. ערן, למה אתה מאפס את זה לבבון? מה? כולנו עכשיו ראינו את הבבון. איך שהוא עשית שהבבון יהיה מסומן לכולנו. אני לא יודע. ייצור מעמקים שנקרא רס, שהוא סוג של פרה גדולה, רק של מעמקים. תהיית לי איזה? רגע, שנייה, אני מצא את זה, ואז אני אהיית לך. דיפ רס. דיפ רוס. רוס, כן. It is an abyss. It's a beast. יש אותו בשתי צורות, אחד מדיום, אחד לארג', אני אקח את הלארג', רס. רגע, אני צריך לנסות להבין... את הרוס, אוקיי. I will cast it in level 5, so 24 of them appears. All over the region. רגע, אתה עושה... אתה עושה conjure animals? Conjure Animals, עוצמה חמישית, כן. Conjure Animals, זה דרגה... זה דרגה 3. ואז אתה upcast it 2, twice as many. וזה יצאו ברבע? זה כפול 3, בעוצמה חמישית. לא, זה twice as many, with a 5 level spell slot. Twice? אוקיי, twice. אז 16 רסים, פשוט מפלים עליו מהשמיים. מופיעים all over the place. איך הדבר הזה נראה בכלל? כמו שור, רק של ייצור מעמקים. כמו מה? שור. כן. אוקיי, אני חושבת שיש לי... יש לי פה משהו של זה. למיטב הבנתי הוא נראה כמו שור. זה התמונה שהצלחתי למצוא. כן, הוא נראה כמו שור מגודל. בוא נראה מה שלך. כן, זה בדיוק התמונה משלוש וחצי. הוא חושב שהם יופיעו בערך 30 פיט ממנו. דבר ראשון, אני לא אשקיע באותה מדי, אבל תן לי רגע לשים את איזו תמונה נחמדה שלו, כדי שנזכור אותו. אין, אתה כבר לא משקיע בנו. לא, אני לא משקיע. אין. אחרי שנתיים, המערכת יחסים קרה. מה זה, יש פה רק יותר, יש פה רק 100 מודלים, תתבייש לך. ממש. אנג'לייט אנימל
קודם כל, איך אני שולף את הדבר הזה? זה לא מקום נורמלי. בואו ניקח את התמונה הזאת. זה יעבוד? לא, זה אורוק. תחפש טוקן תאו, או טוקן שור, וזהו. אהו. גם הוא נקרא להם את הצורה מאוד מאוד מהר, אז... במקרה הכי גרוע, נשתמש בדמיון שלנו, מה יכול לקרות? דמיון? שום סיכוי, לא, מה פתאום? זה... מי שמע על כזה דבר? זה בגדול לייבסטוק של דראו ושל הצפון... צפון פירון. טוב, נראה לי שאני צריך כנראה להוריד טוקן בשביל שזה יעבוד. copy image address מה? לכל הרוחות טוב, נראה כמו שור גדול ו... אוקיי, פשוט נופלים עליו, על הגב שלו לא, 30 פיט מאחוריו כאילו אנחנו, הוא ואז הם כאילו, טק טק, מאחוריו מופיעים 16 מהם 30 פיט, ואז הם פשוט בול ראשים, ליטרלי כהר, בול, בול ראשים כלהקה לתוכו. They take their own turns. יואל, יש להם 60 פיט תנועה, אז אתה צריך כאילו ללכת, יש לך 60 פיט טווח ללחש, לך תעמוד בקצה של ה-Wall of Force. שתעמוד בקצה. אוקיי, אז אני אצלוס, זה בסדר. ערן, זה נראה לי טיפה יצור... חתולי. מעניין. חתולי כזה. היצור מאוד חתולי. אני יודע, זה ביסט כללי. כן, אבל רק תזכור שהם 16 מהם. Also, they're occupied a lot of place. בסדר. מה קרה לו ולא עושה רפטור? מידנייטס, תשאירי מקום לנימו. אוקיי, אם ככה מה שיר עושה? שיר אומרת, מידנייט, תשאיר את כל מקום לנמו. הוא מפעיל את הוול אוף אורס, כי אמרתי אחרי של מידנייט. בסדר. האבור זה מפעיל את הוול אוף אורס, ושיר אומרת, אני הולכת לעשות לו כאב ראש. ערן, אתה יודע, זה אחד לא 12. ושיר... אז נראה לי הדיטקט מג'יק. כן, ושיר משתמש בבונוס אקשן בשביל לקרוא לנמו. נמו! עמוד לידו. נימו, איפה אתה? אין לך אותו? אין לי איך לזרוק אותו לפה, אלא אם כן זה פה לא, זה פייסבול ראונד למה זה לא מראה לי את הקלאס פיצ'רס שלי שאני רוצה? לא יודע אולי נימו פרש או אמר את זה, או אינטלפנציה זה לא היה ב... זה האונד אופיל אומן כן, האונד אופיל אומן הולכת לעמוד לידו. כן, לא עשינו את זה עדיין בפאונדרי. כן. It's a medium dire wolf. אוקיי. We can do dire wolf. נקרא לו נימו. נגיד שהוא medium. ניתן לו טוקן אחר. it is a linked actor. וכן, הוא השתמש בטוקן של דייר וולף, סבבה. רק אם אתה אוכל לעשות לו טינט שחור, כי זה אונד אוף אילומן, אני אשמח. טינט שחור. זה יצורים שעשויים מזל רע, כאילו. אני לא יודע אם הוא מסוגל לקבל שחור, אוקיי, נראה לי שהוא קיבל שחור. אני עדיין לא רואה אותו, אבל אני מאמין לך. נה, סליחה. איזה דייר וולף. אלם, הבנתי עכשיו מה החיה שלך, it's the grim. כן, לגמרי. it's the grim. הנה דייר וולף. איזה יופי. דייר וולף, אמרת. וזה הגיע למה לא סימנתי זווים, אלא... זה הוא כן מסומן לי בתור אוסטייל, ואני לא יכול להוסיף אותו לאינישטיב, הוא אמור להיות אינישטיב בעצמו. כן, הוא לא הוסטייל, הוא פרנדלי.
ולך יש owner privileges. והוא אמור, ושוב זה קפץ. כן, אני לא יודע למה זה קפץ. כמה הוא אמור לקבל temporary hit point? זה אף סורסרר, אנחנו עושים את זה עיגול למטה כמו תמיד, אז הוא מקבל 4 temporary. אני לא יודע איך אני מוסיף temporary hit point ל... אני לא יכול לערוך לו את הדף, אז אני לא יכול להוסיף לו temporary hit point, אני מאמין ש... אתה יכול להוסיף לו 4? אוקיי. אוקיי, תודה. כן. נוסיף אותו לאינישטיב עכשיו. יפה. שיר, אמר, שיר עושה את הכל של פלאש, של וויפ. רגע. ספל. טארגט. אקשן. אתה לבל 2, כן. מה שלחת לי? אני צריך שהוא יציל בחיסרון. אינטליג'נס. למה? יש את הלחש על המפה. It failed. מה? אבל זה לא צ'ארם ולא כלום. מה? אתה יודע, זה לא צ'ארם. תאר לנו בדיוק מה אתה עושה. שיר, מסתכלת על היצור, ומדמיינת מהמצח שלה, יוצא שוט, הולך ומכה בו בראש מלמעלה. השוט? מכה בו בראש? היא מדמיינת את זה, כן, זה בדמיון שלה. אז היא רואה את זה, סוג של שוט כמעט בלתי נראה, מהראש שלה, ליצור, עובר דרך הראש, וזה כאילו לא הזיז לו בכלום. כנראה המיון לסי. אני לא חושבת שזה יצור, או קונסטרקט או משהו, כי זה פועל על קונסטרקטים בדרך כלל. אז... כנראה הוא המיון לפסייקיק דמג'. כן. אתה לא מגלגל בשביל הריידר, אירן? בשביל ה? ריידר אפקט. כל הסיבה שיש לי את הלחש הזה. רק הריידר אפקט. ריידר אפקט? איזה ריידר אפקט? הוא מאפשר ליצור לבחור בין אקשן, מובמנט או בונוס אקשן. אוקיי. לבחור אחד, זה מה שמאפשר, זה סוג של סלואו לתור אחד. אוקיי. זה למה אני רוצה שהוא יטיל בחיסרון, אתה אומר גם לזה לא? הבנתי אותך. וגם אין לו ריאקשנס. עכשיו סוף סוף הבנתי למה התכוונת מה אתה רוצה. אוקיי. ייי! אז או לזוז או בונוס אקשן או לתקוף. Intelligence sales people. כן. הרזה מטומטם. יש לנו בערך שתי קסמים כאלה. כן. אז שיר אומרת... המסדם שלו גבוה. כן, שיר אומרת, אני לא עושה נזק עכשיו. זה היה לכם. יש לי כאן קיר. כל השברים הצטקעים האלה באים אליו מאחורה, מתנגשים בו, נוגחים אותו, לא מזיז לו. אתה מבין שגלגלת בסוד בבולק. לא. אני פשוט יודע מה הם... אני יודע כל מה שהם יכולים לעשות, ואני יודע מה הוא סופג ומה לא. הם נהיים פאק כזה, נכון? יש כאלה מאחורה, יש כאלה מקדימה, אבל נהיה פאק כזה עליו. אוקיי. אוקיי, יופי. כי יש סיבה ל... אתה רוצה שהם יקיפו אותו, יואן? מה? לא, אני רוצה שהוא יראה בהם... פוד! זה הרבה יצורים פאפי. אחרי שמתקוף אותם אחד או שתיים בפור ונצטרך לקרול אותם תוך כדי שאנחנו עושים לנצק. זה המטרה שלהם. אני לא חושבת שהוא אוכל. אז למה הוא תוקף אותה? תור היצור. זה מה שמפלצות עושות. כנראה אנחנו עומדים לו בדרך. אני מזכיר לך שיש לך בחירה בין מובמנט אקשן לבונוס אקשן. הוא ממשיך לכיוונכם, אתם ככה, תוך כדי שהוא זז לכיוונכם, אברוס פשוט מרים את ה-Wall of Force, וכולכם ככה, brace yourself, הוא נתקע ב-Wall of Force, ככה, קרח, ואתם יודעים שזה יצירת קסם, אבל עדיין אתם מרגישים את המנהרה מזדעזעת קצת, ואז הוא פשוט נעלם בתוך הרצפה, אבל לפני שהוא עושה את זה, הוא עובר דרך נימו. אוקיי, נימו הוא... סליחה, הייתי צריך לתרגל אותו.
תן לי... אני מזכיר לך שהוא גם נימו, אם זה רלוונטי, איך קוראים לזה? יכול לזוז דרך יצורים וטרים. בסדר, הוא צריך לעשות דקסטריטי סייב. אם היצור מתרחק מהיצורים האלה, אני רוצה שהם יעשו אטאק אוף אופורטוניטי. הם יכולים, זה לא מזיז לו. יש להם יוניטי בלאצ'רים? בכלל חלופים? כנראה. מה הסייב של זה? שאלה טובה. אוקיי, לפי כל שאר הנתונים שלו, אני אגיד שזה 19, אז הוא נכשל. ואני מוכתף 21 בלאג'נינג דמג' כשהוא מטלטל לכל כיוון. נימו ירצה לנסות גם לנשוך אותו. הוא עדיין בחיים? כן, יש לו 41. אני אוריד לו את הנזק. אוקיי, אז כן, הוא יכול לנסות לנשוך אותו. כן, השאלה היא האם במצב הזה יש לו יתרון מפאק טקטיק בגלל הפרות. רגע. At least one of the wolf's allies is within 5 feet of the creature. And it's incapacitated. כן. יש 16 allies within 5 feet of the creature. בוא נקווה שזה פגע. כן. למה זה לא זורק, זה לא זורק את התיאור של הריידר, של הסטרנגת' סייב. שכנראה הוא יצליח, אבל... מוזר שהוא לא עושה את זה, אבל 19 פוגע. וזה, אוקיי, סטרנגת' סייב של 13 או... ליפול פרון. Oh my god. פרון! פרון! אז... אוקיי, זה מוזר. איזה יופי שיש את הפרות שם, כל הכבוד שלהם. אוקיי. הוא... זה כן מעכב אותו בתנועה לגמרי. כן, אבל עדיין... בתוך האדמה. נעלם לנו לגמרי מהעיניים, אתה אומר. כן. טוב. אז מה, מה שלומכם חברים? בזבזתי רק חנית אחת, האמת אני מרוצה. אפילו לא בזבזתי רייג'. כן, דרך אגב, ערן. אני לא שולט בזה, אבל נימו ממשיך לרוץ דרך האדמה לתקוף אותו, כי ככה זה פועל. האמירו שלו? נימו יכול לעשות אך ורק משהו אחד, להתקדם לכיוון היצור ולתקוף אותו. מה, המהירות שלו? המהירות שלו, דייר וולף, אם אני זוכר, זה אמור להיות 40, אני פשוט לא, 50. והוא יודע את הכיוון אל המטרה. את המיקום המדויק של המטרה. מה הקשר המנטלי שלך איתו? אין, באמת. אוקיי, אז את רואה אותו קופץ עליי על התולעת, מצליח שהוא קצת לדחוף אותה על הצד, אבל אני ממשיכה לדחפור לתוך האדמה, ואז הוא פשוט קופץ לתוך האדמה אחריה. כן, יש לו... היא יוצרת מנהרה? לא. לא, אז בעיקרון הוא ישרוד שם... היא חוברת ואז זה מתקורס מאחוריה. אין בעיה, אז בעיקרון הוא ישרוד שם 4 תורות כי זה כל תור 5 דמג' כי הוא לא, כי הוא נמצא בתוך אדמה והוא איזה חצי מהירות, אז אני מניח שהוא יצליח להגיע לעשות אופרטונטי 1 או 2 וזהו. אוקיי, כן. אז נגלגל לו איזה שתי מתקפות ודי, רק נראה, כי זה יהיה בשעשע. מידנייט מורה לשברים לזוז כעדר ב... סביב הדונלד הזה, אולי לגרום לו לצוץ, ואם שום דבר לא קורה בזמן, בשני ראונדים הקרובים, היא אומרת להם, יש קרובי משפחה של הדין שלכם למטה, לכו תתקפו אותו, אם יש עשרה, שש עשרה, בדעלה לתוך האלמתים. אתה רוצה שננהל את זה עכשיו? אני רוצה לוותר על הלחש כי הוא עדיין עצמו חמש, אז אני רוצה שלפחות חלק מהשלדים פשוט יחטפו איזה פרות שעובר דרכם. אפשר אחרי זה לומר מה קרה שם, אבל להיות אין יותר שליטה, חוץ מלומר להם, לכו תתקפו את השלדים. לכו תתקפו לתוך השלדים ותתקפו אותה. בדיוק. אז אתה יכול להחליט מה קורה שם, פשוט להביא תוצאה. שנלדה עליה אחר כך, כי אנחנו ממשיכים לרדת עלי בדיח אחרי כך. אני חושב שיש להם 4 armor class ו-12 hit points, הם יהפכו לסטייקים מאוד מאוד מהר. אני אעשה את זה בשביל הכיף. אני אעשה את זה בשביל הכיף אחר כך. נגמר של מסה של יצורים פשוט. אל תשכח שזה חיות משק של הדראו.
יש פה דראו. הם קונג'ורט ספירט, כאילו, הם יאמו. כן, כן, אבל הדראו לא יודעים את זה. ערן, אם אנחנו מחכים כמה דקות, היצור הזה חוזר או שהוא לא חוזר? לא חוזר. בוא נחכה ככה איזה חצי שעה בתוך העיגול הזה. יש לנו חצי שעה בתוך העיגול? אנחנו יכולים לחכות 10 דקות. אוקיי. טכנית, זה לא תקף אותנו. מי רוצה לשחק בקוביות? הוא רצה, הוא לא הצליח. מי אמר שהוא רצה לתקוף אותנו? העובדה שהוא נתקע בה. הוא היה שם בסדר? יש סדק בבועה הזאת, את רואה? אם הוא היה רוצה לתקוף אותנו, הוא היה עושה את זה, אבל הוא סתם ברח. רגנר, איזה משחק טוב אתה מכיר? קצת. אתה רוצה לשחק בקלפים? בזמן שהם מדברים? קלפים, אתה אומר. איזה משחק אתה מכיר? את מכירה, אני מכירה... טאקי, בוא נשחק טאקי. אוקיי, קדימה. בוא נשחק את הטאקי עם הקלפים. איזה דקות הוא לא חוזר? לא. אתה מכיר... הוא לא תקף אותנו, אבל זה לא בסדר שאני לא נועף על הלכת. אלון, שאתה נגיד? אמרת, אתם מכירים בולד גייטס הולדם? כמו טקסס הולדם? רק עם בולד גייטס? אני מוכרח להגיד שאני לא מכיר. אוקיי, תלמד אותנו. בוא אני אלמד אותך, זה משחק מאוד נחמד. במשך 10 דקות אנחנו לומדים משחק חדש של עבר. משחק פוקר מבלדרס גייט. מעניין. 10 דקות עוברות, אם הוא לא חוזר, נראית? כן. אברוס, מתי היית בבלדרס גייט? איך המקום? לא, האמת שקראתי על זה רק בספר, לא הייתי שם. חשבתי שיש לך סיפורים. אתה מכיר את המשחק מהספר? כן, באופן מוזר, היה... בני הפנוי מדי פעם אני קורא ספרים שהם, אתה יודע, את יותר כלים. אני מיד חוזר? מידנייט. מידנייט להפצן למדרגות במקום אחר לחלוטין. כן. אבל רציתי שיר אותו בגלל... מידנייט, אם אתה יפה, תמיד יכולה לישון לי על הכתף או משהו. את עצמך כשאת חתול את לא כבדה. כל הציוד שלך כן. טוב, אוקיי, בוא נלחץ על המדרגות ונראה את קומה הבאה. I need short rest. כן, זה למה אמרתי. אני רק את הדקות של ערן. אני אזרוק גם את החיות. נחכה רגע לערן. אני שריח. לא נחמד להביא לנו... אנחנו יכולים לחוץ על המדרגות. כן, אני רואה שחלקם כבר עשיתם את זה. וכמה זמן לוקחת הירידה למטה? 10 דקות, 20 דקות הליכה. אוקיי, 20 דקות הליכה, אז מידנייט תסיים שורט רסט על הכתפיים של שיר. שנייה, אני צריך שבשביל ה... בשביל זה, כולכם צריכים להיות במינוס 20. אתם הולכים בתוך שקע באדמה. אוקיי, אני אנסה להזיז... is paused right now. כן, is paused, כי אני רוצה שזה יהיה סגור לפני. הבנתי, הנה, מינוס 20 כבר שמת. מה, לאן כולם הלכו? Outspoken, מה קרה לתנקלס? זה עושה ריסט לטוקנים שיצרו להם שמות רנדומליים כשאתה עובר בין קומות, כי הוא מייצר את הטוקן מחדש. זה מוזר. כן. בגלל זה רוקי הוא כבר לא רוקי. או בריסיס. אוקיי. אתם, כשאתם יוצאים מהמנהרה הגדולה, מה קטע עם הפטיש? בטעות העברנו גם אותו. לא בטעות, אני לוקח אותו איתי לכל מקום. הוא 10 מיניטס, אם אני... או מיניט. אנחנו ישבנו 10 דקות בבור וירדנו עוד 20 דקות במנהרה. כאילו מידנייט סיימה מנוחה קצרה, אז... מידנייט ישנה בתוך התיק של שיר בזמן הזה. אז אתם יודעים במנהרה, כשהמנהרה נגמרת, אתם מוצאים עצמכם בתוך טרנץ' כזה, חפור באדמה,
והקירות, הקירות מסביבכם כרגע מגיעים, נסגרים מעליכם, אבל בהמשך אתם יכולים לראות שהם נפתחים יותר. אני מניח שתראו עוד רגע. אוקיי, אז אנחנו יכולים לזוז. כן. רגע, רגע, תן לה גמדים להיות קודם. כן, גמדים. אתה בבוניקי? נכון, קודם גמדים. גם את טוב לקחתי. מידלג מסתכר. אברי, לא עדיף אז שתרכבי פשוט על המטטה אם את רוצה להיות מהירה יותר? אה, רגע, את כבר מהירה. אולי עדיף להביא אז לגמד לרכב על המטטה ביום יום. הוא זז 30 פיט, אבל הוא פשוט לא יכול לרכב על הדוב. הוא גם מדיום. אם אתה ממש צריך, אתה יכול לרכב פשוט על רוקי וזהו. אני מסתדר על הרגליים שלי, תודה. מה הקצב הליכה שלך? 25. כל גמד טוב, בסטנדרטי. לא נורא, 25. כן, אם היית מלכת גמדים, היית נע הרבה יותר מהר. כן, אתם יודעים שהשריון הזה, זה לא... כלומר... שחר, נתנו לך להיות קדימה, אז תתקדם. אוקיי, בסדר. רגנר, גם אני לובש את האדמנטייט. רגע, עשרו. רגנר, הוא דומינטד עכשיו? מה? זה למה אמרתי, עצרו, נפעיל מלכודת, חשבתי, שמת מלכודת אוטומטית, אירה, נו. מה קרה כאן כרגע? רק נפעיל דומינטד. אני הפכתי לטוקן רנדומלי כלשהו. אירן, באיזה אזור בערך המנהרה נפתחת כלפי מעלה? חזרתי. כן, כן, פה אתם כבר יכולים לראות שאתם מגיעים, יש מעליכם מצד צפון קצת מערה נפתחת לכיוון אחר, ומעליכם יש גשר, ואתם רואים שהקירות כבר לא מתקלים עליכם, אלא הם בגובה בערך 20 פיט מעליכם. And then you hear the rumbling again. נפלא. שיר אומרת, רוקי, קפוץ הכי גבוה שאתה יכול. כי רואה, איפה זה פתוח? כי רוצה להסתכל. מינט יודעת את בליינד סטרימול עובד, אז היא אומרת, איזה זאת מיקרופה במקום. אברוס, אברוס בא עולה על המטטה ופשוט אף ממש כאילו שלוש פיט מהאדמה. אברוס, תסתכל טיפה למעלה. אוקיי. למה אנחנו לחשים? אנחנו יכולים לדבר במחשבה, אז בוא נדבר במחשבה, זה יותר שקט. אוקיי. מינט אומר במחשבה היא לוחשת. רגע, זה לא גני. לחשיב במחשבה. אתה פשוט חושב בקול של לחישה? דרך אגב, המדרגות שאתם רואים מול פניכם זה פשוט המעבר מתחת לגשר. אוקיי. אברוס, תעלה קצת למעלה, תראה אם אתה רואה משהו. אוקיי, אברוס יעלה למעלה לאט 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 כזה. אוקיי, בוא נראה מה יש בגשר. יש בגשר. תעלה את עצמך. תשנה את ההייט שלך פשוט. יש לך את המספר של ההייט, אם אתה לוחץ קליקים אני על הטוקן, אתה על מינוס 20 נכון לעכשיו, תשנה את זה לכמה גובה אתה עולה. אוקיי, בסדר. לא, לא, תוסיף מספרים, אל תוריד מספרים. אוקיי. תירצת לתוך האדמה. וואט? אברוס? לא, הוא שקע באדמה, יש פה פיטפול. רגע, אני אמור להוריד את זה כי אנחנו מינוס 20, אז אמור להעלה אותו. כן, אתה עולה למינוס 10. אתה עולה למינוס 10. אתה מוסיף גובה. טוב, בנו, עשיתי את זה. סבתא, אתה מינוס 10. אוקיי, אתה מינוס 10. עכשיו אתה על 0. אתה רואה מעל הגשר, לאן שאפשר להמשיך. אוקיי. בוא נראה. מה זה החיות האלה שנמצאות? אהה, אוקיי. מה שאתה רואה שם, אתה רואה מרחוק. קצת קשה להבין מה קורה שם, כי כל מה שאתה רואה זה יצורים שנראים... יש לי את התמונה שלהם, נכון? הנה, תמונה. הם נראים כמו עקרב ממתכת. אבל הוא גדול. ומה שאתה רואה שם, הסיבה שאתה רואה אותו זה כי במרחק הזה
הוא מפיק אור, כי עם הכאילו עוקץ שלו הוא משתמש כמו רותכת, פשוט ככה גשט, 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 וכל מה שעושה, כל מה שמרתך הוא מפיק אור. אני רוצה למצוא את מי שבולה את כל זה ולעשות ממנו הזמנה לאיזה צעצוע נחמד לשים, שיהיה מקושט ויפה, ויעשה אורות. אני תחשוב איזה נהדר זה, אנחנו יכולים להזמין משרתים ל... לא שומרים לאחוזה שלנו, זה ממש נהדר. הם יותר יעניים עם... טוב, חבר'ה, אני רואה... אני מתאר אותם. מה הגישה שלנו? לא נראה לי הם חברותיים. אנחנו רוצים לתקוף מרחוק. רגע, רגע. אולי פורטבול הול, סטון אנרנט, ופשוט נעבור את זה וזהו? לא, אבל אנחנו רוצים לראות את מי שבנה אותם, אולי אם נצליח למצוא אותו. זהו, השאלה היא מישהו, אולי אם נתחיל לתקוף אותם, הבעלים, יעד לנו שיחה איתו. כן, אז לא לתקוף אותם. אם הוא יתקוף, אם ינסה לתקוף אותנו, נשתמש בטקטיקת מידנייט לבריחה. אבל בוא נראה בכלל אם הם תוקפים. בוא נזרוק עליהם בבון, ונראה איך הם מגיעים לבבון. לא. אוקיי. למה, זה יכול לפעול, זה לא בבון אמיתי. מינה מסתכלת על אברין, אני אביא לה... אולי בבון חדש מחר. אולי בבון. אולי לא בבון חדש. כשהיית בבון, מחר אחד חדש. בסדר. יכולה לשלוח את הדוב. האמת היא שהייתי שמח לדעת איך הם בנויים. נראה לכם, זה גם אחד מהתלמידים של אליסטר עשה את כל זה? מינה מסתכלת לבבון בגובה, כי זה בערך אותו גובה, היא יובע בבון. תקשיב לי טוב עם האצבע והוא מסתכל על האצבע. אתה הולך להקרב מברזל, אתה לא תוקף אותו, ואתה מנסה להיות ידיד שלו. אם הוא תוקף אותך? Well, no, good shit happens. ומשנה אותו לכיוון הקרב הזה. אוקיי, איך בדיוק לאן הוא הולך? יש לו קליימינג, אז הוא יתאפס על הקיר, יגיע לגשר, יגיע אליהם, כאילו. גם איתו, אין לכם שום קשר מעבר לזה, נכון? טכניקלי, אני לא סאמן קיצ'ר, אין לי שום קשר טלפאטי, אז הוא פשוט מקבל הוראה ועושה אותה. רוסי צריך לשדר לנו מה הוא רואה ברחוק, כי... אוקיי, אבל רוסי, המשיך להתקדם קצת. תעברו פה למטה, אני מתקרב... אז הבבון מתאפס לו על הקירות פה. אבורד! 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 ביצ'ס! אבורד! הוא רואה את הדבר הזה. כרגע מה שאתה רואה שם זה רק הראש, הוא בעצם מתפשך עוד קצת לאורך הנתיב, ואתה רואה את הבבון בעד לכאן, ואז הדבר הזה פשוט... ומוריד את הבבון. זה היה הזנב או בלע אותו? הוא גרס אותו. הקרב בלעות? הוא תפס השם, סגור את הזאת. אנחנו צריכים לתת שם לתולעת. התולעת שם? התולעת שם. לא, פאק, פאק, לא, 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 לא. תברחו, תברחו, תברחו. אוקיי, איפה הפורטבלון? עבור עושה עולה עוד עשר. לפני שאתה עושה את זה, הוא בא אליך ומנסה לתת לך ביס ואתה יוצא בשן ועין. תן לי קונסטיטושן סייבינג תרו. רגע, רגע, הרגע היה לנו את הצנע מדיון. לא, אני לא מתרכז על כלום. אורן, אני לא מתרכז על כלום. כן, זה לא משנה, זה לא קטע רלוונטי. לא ראית את הריכוז אחרי הוול אוף פורס, פשוט. נכון, זה קשור לקונסטיטושן. אז כן, תעיף את זה, זה לא משנה. טוב. על הרגע חשבתי שהוא מוריד גם מקס HP עם זה. ואז הצור הזה מסתובב לכאן ונתחפר לתוך האדמה. אוקיי, זה קרב. זה ממש קרב. אוקיי. זה מפני של הפגיעה, זה יפה. אז לדעתי אבריל, חרב בוערת, כולם להיות מוכנים לתקוף ברגע שזה מגיע. אוקיי. אני לא חושבת שאנחנו יכולים לעשות לזה משהו. אני חושב שאנחנו יכולים לעשות לו, זה פשוט ייקח המון זמן, ומה שבטוח זה ירגיז את מי שבנה אותו ממש. אוקיי, אז בואו ננסה לזוז פה בזהירות. אוקיי.
טוב, אז אני עובר את פאקינג שיט. גם מדהים רצו לעבור קודם. רגע, רגע, אני קורא שנייה לחש אחד, אז תני שנייה. תני לי לסוס איתכם. כמה זמן לוקח להטיל את זה? אקשן? כשריידר מתקרב לשם הוא שומע, הוא בדיוק מגיע לנקודה שבו הוא רואה את המנהרה נפתחת ומה שבאמת נראה כמו איזשהו סלע גדול במרכז ואתה שומע, אתה שומע מעליך את ה... כשאתה עושה רעשים שהם לא דיבור, הדיסקורד משתיק אותך, שתדע, אז אנחנו... הסינון רעשים פועל. בלה בלה בלה, כן. אתה שומע קול הטרטור הזה. אוקיי, אני מסתכל למעלה. זה משתיק את זה, הוא חושב שזה רעש, ערן. יש לך סינון רעשים פעיל. איך אני אבטל את זה? ליד הכפתור של הניתוק, זה סימן של פס קטן הופך לפסים גדולים, ואז עוד פעם קטן. ליד הניתוק סיפה. The suppression is on. ייי! זהו, אני פשוט אסתכל על OBS ושם זה נרשם, טוב, כן. אוקיי, I have an idea how to... אוקיי, קודם כל אני רוצה כאן על דירות. משם אברוס יכול לראות מה שנראה כמו התחלה של אוסף של גרוטאות מתכת, פשוט פיסות מתכת וחלקים וחתיכות מפוזרות שם על המקום, על הסלע הזה. רגנר מסתכל למעלה, הוא רואה משהו? חוץ מה... או שהוא רק שומע את הרעשים? אתה שומע את הרעשים וכשמסתכל למעלה אתה רואה הבזקי אור פה ושם. That's as far as your vision goes. אברוס, אתה יכול להתקרב אלינו? חזרה? למה? אני צריכה להטיל לחץ שכולם יהיו קרובים ואז תוכלו להיכנס ולצאת ממנו, אבל... התחלתי צריך להיות קרוב אליו. אוקיי, שנייה. אוקיי. אני קצת מפחד. אני יכול לדגל ארקנה... למה הקונסטרק לא נפגע מבלאג'רינג דמג' של חיות? בוא נשתמש ברעיון החדש שלי. הדבר הזה גלגל היסטוריה. אוקיי. ערן, אם הדבר הזה קשור להיסטוריה, אז יכול להיות שאני בתור ארכיאולוג שמעתי על זה משהו? נייס. כן, זה בעיקרון לא מספיק של ה-DC, אבל זה הצלחה טבעית. This is a unique creature. והוא קונסטרקט בבירור. אפשר להגיד שאולי מיד נתנת לו את השם חיבה The Boar Worm. ולמה הוא מדבר שטויות? The Boar Worm. כן, The Boar Worm. והוא... כן, נראה שיש לו... שפשוט הלוחות מתכת שלו עמידות לנזק פיזי. יש immunity to physical damage. אוקיי. כולם בסלפית ממני? פלוס מינוס? כן. אוקיי. I will pass the spell! Wee! Pass without trace? No! Even worse! Silence? Anti-life shell. אני די בטוח שהוא לא יצור חי. זה רק לא מושפע מ-Undead. אוקיי. And constructs. כתוב Undead and constructs, יואל. זה מחזיק שעה. פרוונס קריצ'רס ומפסים רוצים? זה תמיד היה אנדד וקונסטרקט. לא. תקרא. זה פסקה ראשונה. אז אתה אנדד או קונסטרקט. כן, אתה יודע שזה לא ימנע ממנו להיכנס. אתה יכול לבטל את התהליך אם אתה רוצה. אז שכח את זה. מה שזה הגיוני, זה אנטי לייף. זה יכול להיות רעיון גיוני.
It could have been us. תולעת אמיתית. But it's a missed concept. חבר'ה, אני חושב שעדיף לנו לעלות למעלה וללכת שם, מאשר לטפס באזור הזה איפה שהוא מסתובב. אפשר לעלות אתכם אחד אחד למעלה, זה לא כזה קשה. כן, למה אתה תה אפשר לומר, לך לפה, לך לשם. אולי עדיף שנשאר על הקרקע, ואני חושב שיש כאן מקומות שזה לא קצר. אנחנו נשאר על הקרקע, פשוט על הקרקע הגבוהה יותר. We want the high ground. Yes. עד כמה זה גבוה, מה שאתה נמצא שם? 20 פיט. פחד גבעים, רגנר? מה? כמובן שלא, אל תדברי שטויות. אוקיי, אז רגנר מוכן לעלות למעלה? אנחנו רוצים לעלות לגשר הזה, ולמעלה? מה זה משנה? אני די בטוחה שלרגנר אין פחד גבעים. הוא לא מגיע מההר או משהו, רגנר? אפשר לסיים, אפשר לקבל תשובה פשוטה ולא להתחיל לזה? אם אנחנו רוצים לעלות על הגשר. כן. יאללה, שירה. את יודעת בכלל שהעיר נמצאת מתחת להר, נכון? לא משנה, מה אני מסביר? אף פעם לא היית על ההר עצמו? מירד מגיע לגשר, תולפת חבל ועושה גשר, בואו, רובו קליימינג, טוב. כן, אז הוא מסתכל ככה, נמתח לרוחב, לאורך ו... שוב, מתחיל עם מתח מירד, תופסת אותו ועולה כאילו זה מריקה. אז כן, אין לכם בעיה לעלות ככה, ומירד יכולה להשאיר את זה למי שלא רוצה לטפס. אבריל, yeah. כשנהיה למעלה, את יכולה להשתמש בכוח שלך כדי למשוך את רוקי למעלה? זהו, שאבריל יכולה עם החבל פשוט להמיס את, את, את הדוב על יד אחת, לא בעיה, רוקי יותר בעיה. לקשור אותו, לעמוד למעלה ולמשוך. אוקיי, okay. כולם עולים למעלה? אפילו שיר תעזור לאבריל ותשתמש במייג' הנד שזה יותר חזק משיר כדי לעזור למשוך את רוקי למעלה. לא, אתם קושרים את רוקי ואז החבל פשוט מתגלגל כלפי מעלה ומעלה אותו לבד. הרובו קליינינג אין לו הגבלות? כן, תן לי לראות מה בדיוק כתוב עליו. אוקיי, זה כן משעשע אם זה אפשרי. 60 foot weighs 3 pounds can hold up to 3,000 pounds. I think that should work. אז כן, אפשר, אתם יכולים לרדת למטה ולעלות למעלה, ואז כשמיד היית מוכנה, פשוט אומרת לחבל לקשור את רוקי, וכולם יכולים למשוך אותו למעלה. כמה גבוה אמרת שזה רד? כן, זה תתקנו לאפס עכשיו. אחרי שאנחנו אומרים אתם מוצאים את מיני קשורה בחבל של עצמה עם כל אוזניים למטה ואז אני ממש מבסוט מעצמה. בואו נשתדל לא לעשות את זה יותר. כלומר, אתם יודעים, אני רגיל לעמוד על קרקע יציבה. למה זה קרקע יציבה? הבעיה שבקרקע יציבה יש לחשים יציבים עם חומות יותר. השאלה, אנחנו רוצים אז ללכת צפון או דרומה? מה אני מדברת? אין פה אפילו שמיים כדי שאני יודע איזה כיוון זה, למעלה או למטה? לשם. לשם, אוקיי. הולכים למטה. אוקיי, רגע. רגע. למה זה לא מקושר לי נכון? אברל בדיוק בא ללכת. איזה אוצר מצאנו, ערן? את הוורפורד של פירון. את כל האוצר. או, את כולו. The Eldritch Scroll. לון, יש דברים הרבה יותר מרושעים מ-Eldritch ב-D&D, The Scrolls. כאן האנשים עם הראיית חושך ממש טובה יכולים לראות שהתקרה היא בערך 120 פיט למעלה. וזהו בינתיים. יש פה תקרה גבוהה. בוא נסיים את זה. חכו לי. תגידו, לא נראה לכם כאילו יש פה דרך אחרי הקיר הזה? כן. אני אלך לבדוק. אני בא ועושה כזה. טק, טק. אני אקבל גיידנס. Thank you. קבל גיידנס. קבל... דוורף סטון קאנינג.
מקבל דרכה בשם גמדים. נון קאנינג זה היסטוריה. רגע, סליחה, אני אמור לגלגל ביתרון, זה אלט. אוקיי. כן. וצריך גם 1d4. סטון קאנינג זה the origin of stonework. פסלים וכאלה. פסלים, עבודות אבן, מערות. בתים מאבן. מה אתה אומר? הוא מגלה מידע על האבן, לא אם יש שם שער. כן. מה אתה מחפש מהבקיר? מעבר סודי או... מעבר סודי. אתה לא מוצא מעבר סודי, אבל גלגל פרספשן בבקשה. קבל עוד גיידנס, כי אני יכול להספים אותך בגיידנסים. אתה שומע משהו מעבר לקיר, זה רחוק, זה מעומעם, אבל אין פה דלת, אבל יש משהו מאחור. אוקיי, מנייט יש משהו מאחורי הקיר הזה. רגנר יסתכל ו... עברוס, טס אחורה. אם הדבר הזה יצא, נראה שנינו בפרונטליין. האם יש כאן איזשהו סטון וורק שעשו באזור הזה? אתה לא רואה כאן, זה פשוט מערה. אבל אתם יכולים לראות מהצד השני של הגומחה, יש מה שנראה כמו הריסות של מכונות, דברים עם מתכת, גרוטאות, חלקם מכוסים בחלודה, חלקם מכוסים בדם. הריסות של מכונות או לחפש דברים בתוך המערות האלה? רגע, איפה יש הריסות של המכונות? בצד השני. משמאלכם. אוקיי, אוקיי, אני די בטוחה שרוקי יצליח לקפוץ את זה. כי יש לו 14 סטרנגת. 14 סטרנגת אומר... רגע, זה לא... לפני שאת קופצת לשם, בוא נחליט לאן אנחנו הולכים. באופן אישי הייתי שמח לראות את ההריסות האלה, יכול להיות שהם יתנו לנו רמזים איך היצורים האלה בנויים. מה קורה? בוא נפסתכל. טוב רגע, אז בוא נרשום פה משהו, אני רוצה לרשום, איך אני רושם פה דברים? הנה. יש לך drawing tools, ומשם, מן את יכולה לראות שגם בהמשך פה של המנהרה כלפי מטה, יש עוד גשר, ומה שנראה כמו ביצורים, בעץ. הרגע חשבתי על רעיון, נדנק מסתכלת על כוכן. אני עושה קונגריט, אנימוס, בג'רס. הם יכולים לספור, והמון בג'רס. לא ניסינו את זה כבר במקום אחר? לא, ניסיתי אני לחפור במקום אחר לבד. אבל אם אני מזמן את 8 בג'רס, הם יכולים לחפור הרבה. אוקיי, אלא שלחתי אותם בזמן שאנחנו פה עם הגרוטאות. אוקיי, חכו רגע, מכיוון שלשיר יש סופיריור דארק ויז'ן. כן, יש לה. אל תגיד לי איזה. שיר היא סופיריור. שחר, אם לא הבנת, כל הסימרים הם בעצם גרמנים, אז... הגזע העליון. הגזע העליון, אז אם לא עשית את הקשר, אז זהו. רגע. הופ קופלינים, מלא הופ קופלינים. כן. בטופח. את רואה די הרבה מלא גובלינים, משהו שבאמת נראה כמו איזשהו תותח, אבל שום עיצוב שאת מכירה. והתותח הזה מכוון לכיוון הגשר. חברים, אתם רוצים שנפנה ל... באמת, אם הייתם את כל השיחות האלה מנהלים לא בטלפתיה, הם היו כבר שומעים אתכם. חברים, אתם רוצים שאני אפנה להוב גובלינים בתור מרסנרי בנד? בתור מה? מרסנריז, שכרי חרב. לפני שאנחנו עוברים למה שאובייס אזור הבא של המבוך, בוא נסיים את הזה של המבוך, כמו לעבור קצת ולחקור קצת בחלודה. אבל כנראה שכל רעש שנעשה הם ישימו לב אלינו ויבואו, והרעשים מעל של גרוטאות כנראה יספיק. זה קרוסבו על התקרה. אוהו, חכה רגע. מה זה הטקסט הקומפרסט הזה? איזה טקסט קומפרסט? There is something behind the wall.
אלון, אני מודה לך לשים איזה מספר ופשוט לרשום את כתפה איפה שאולי מספר. תבחר, אלון, תבחר את הטקסט שכרגע יצרת. אוקיי. תלחץ עליו כפתור ימני. שנייה, שנייה, שנייה. גם דאבל קליק פועל, לפחות בניסיון שלי. כפתור ימני, אוקיי. ואז שמה שנראה כמו כאלה מטרה, תלחץ על זה. רגע, שנייה, כפתור ימני, משהו שנראה כמו מטרה. מתחת המנעול. אוקיי. אני עכשיו לסגור את זה שמאלה או להקטין את זה או לסגור שמאלה או להוריד את זה שורה אחת. כן, אני אקטין את זה, אני ארוך את זה או לצבוע את זה בירוק בעיר, גם אופציה. רגע, מי פה מטרגט את כולם? אני. אהה, אתה רוצה להרוג אותה. זה היה באנטי לייף שיל. אין לי מושג איך לבטן את זה, אז בינתיים מתורגטים עד שאני אתרגט משהו אחר עם משהו. כפתור, דאבל קליק אם אני אמור לעבוד, ו... או כן, פשוט תשתמש בסלקט טול ותבחר משהו אחר. שאלה היא איך אנחנו נגיע לצד השני. בצפים. כן, יש את החבל. אפשר להרדת את החבל, לא, חבל מספיק ארוך, אפשר לצאת לפתוח את החבל כאן ושהחבל יתפוס מישהו יעביר אותו. אוקיי. רגע, מי אמר משהו על רובה קשת ברחף? אלם, שיר אתה פה אחד. מידנייט שמה את החבל, הופכת לחתול וכזה מיהו, ואתם שומעים בראש, כמה יזריקי אותי? כן, שלי יכולה לראות מספר כאלו, יש כמה כאלו מרחפים בטווח הראייה שלך, איפה שהדארק ויז'ן נגמר פחות או יותר, וזאת אומרת, רובי קשת פשוט ככה מרחפים באוויר, משנים כיוון, מסתכלים כמו... לפי הגודל זה נראה כמו בליסטרה. לא, זה לא בליסטרה. יש איזה איזושהי התאמה לכלי הנשק ששיר מכירה? זה אוקיי, זה לא בליסטרה? יש אמר של ופנס? זה לא בליסטרה, זה ארבליסט, שזה איפשהו בין בליסטרה לרובי קשת. אוקיי, זה יותר, אוקיי, הבנתי, סבבה. ושיר מבינה שזה מאוד מסוכן בתור מישהי שיש לה פרופישנסי במרשל וויפנס. שיר, יש לי שאלה. את רוצה לדבר איתם, נכון? כן, רגע. אז רגע, את יודעת גובלינית? לא, אבל הם דיברו, אבל האנשים של אזרוק דיברו איתנו קומון. בכל מקרה, שם... אני יכולה להתיר עליך טנקס. רגע, שם יש רובי קשת מרחפים, באוויר, כנראה אנימייטד. אוקיי. לא רבה קשת, ארבליסטים, זה חזק, זה כואב, לא להתקרב. אוקיי. אז אנחנו לא חושבים לדבר. שאלה אם אתם רוצים לדבר איתם או לא, כי אני יכול לתת לך טאנגס, ולא משנה מה, תוכלי לדבר איתם. כן, יש כמה כאלו שהם מרחפים באוויר, וכתוב ככה עושים מין פטרול כזה מחדים לכל כיוון, ויש עוד כמה שהם על הרצפה, פשוט זזים, מחפשים. אני מניח שזה טווח של כמה מאות פיט, אם זה ארבליסט. יש לו טווח. מרשל ופן פרופישנסי לא עוזר ללמוד, אתה רוצה שאני אזרוק איזה צ'ק? מה הטווח של נגיד heavy crossbow? זה נחל ספירה. אוקיי, סבבה, אני אקח את זה. So... אל תתקרבו לטווח ראייה של הקרוסבו, הם יכולים לפגוע בנו מאיפה שהם, אני לא יודעת מה מופיע אותנו. אני רואה גובלינים. כן, לא, למעלה. פה, תסתכל על הסימונים. מעל זה. כאילו כן, החלודה הגדולה, לא החלודה הקטנה שמולנו. אז... שכחתי לציין, זה יש להם את רגליים וכנפיים, הם לא סתם מרחפים. אוקיי. מרחפים להם. אוקיי. אז אנחנו רוצים להסתכל על החלודה או ללכת לגובלינים ואחר כך להסתכל עליו? בוא נדבר עם הגובלינים, אולי הם יודעים משהו על החלודה? כן, אני חושב שאם אנחנו נלך לחלודה זה כנראה יעשה רעש והם יהיו מודעים לנוכחותנו, עדיף אולי כבר לדעת אם הם אויבים או חברים. טוב, שיר, את רוצה טנקס או לא? אני שואל עכשיו. אני לא חושבת שצריך. מה שאת חושבת? כן, פעמות, פיקס. יכולים להגיד לו. אז אוקיי. בכל מקרה, אברוס יבוא ויזמן את קלו שיעמוד על שיר. טוב, מידנייט, יכולה לפרוס רגע את החבל שאני אעבור לצד שלהם? אוקיי, שנייה. איך הצלחתי? כי הטוקן היה חצי בתוך הקיר. ושיר כזה, אוקיי, אז שיר מנקה כזה את הגרון
והיא קוראה לכיוון ההופגולים. לוחמים, אתם צריכים אנחנו כאן מרסנריז, יש לכם עבודה בשבילנו? שנייה. משמע, איבדתי את השם. כן. לא כמו אדוונצ'רס. אחד מהם ניגש לקצה הגשר, מסתכל לכיוונך. וצועק במבטא צרפתי. הוא צועק עליך בקומן. כן, יש משהו שאולי נשמח לעזרה בו. אוקיי, אכפת לכם, אז אם נעבור לידכם במקום לצעוק מרחוק? כן, בואו. אוקיי, אז יאללה, מידנייט, החבל שלך, בואו נעבור. הם אמרו רגע? כן, בואו, יש משהו שאפשר לעשות, לבוא לדבר. אוקיי. רגע, עברנו את כל השומרים שלנו לעזרת. זה החבל. דובים יודעים לטפס על חבל. שיר עוברת לרוקי ללכת מתחת לגשר שמשם נרים אותו עם החבל אחר כך. אוקיי. אז הוא יהיה אחרון יעלה. בשנייה אחת את שורת הגנות הראשונית שלה. אז כפי שאתם רואים פה, אתם מוקפים הובגובלינים. למה זה נתנהג מוזר? מה שלא משנה לאיפה נראה, אנחנו נפגע. ומה שנראה באמת כמו המפקד שלהם מתקרב, ואז אתה רואה שמדובר במפקדת הוב גובלינית שוויוניים. אתם חדשים פה אני מניחה? כן, אתם מכירים את ההוב גובלינים שלמעלה? יש את הקבוצה של אזרוק גם? לא מכירים אחד השם הזה. היה לנו ניסיון טוב לעבוד בשביל, לעשות כמה עבודות בשבילם, אז אמרנו, ראינו אתכם פה, הצלנו גם לעבוד אתכם. שנייה, שכחתי להוסיף עוד כמה דברים שצריכים להיות פה, כזה וכזה. מה דיספשן? מה דיספשן? עשינו בשבילו כמה עבודות טובות. זה שאחרי זה עזרנו לו בצורה שהוא לא רק... שפאק, נעמנו לו את החמץ הקסום, וגרם לו להשמדה של כל המבצע שלהם על ידי הזנתיים. מה זה הדבר הזה? זה אנשים ללא ראש? איפה אתה רואה? זאב. לא משתנה, הבנתי מה זה. זאב. זה זאבים בעלי שני ראשים. כן. ככה הדבר הזה נראה. זה ביסט או מונסטרוסיטי? גלגל? ארקנה או נייצ'ר? גיידנס. אני מנחש שהיא מישהי חשובה כי אין לה ניים. None of them should have a name. כי אני דורית כל כסמות סלאפת יש עם מינוסים בנייצ'ר. כן, החצי מגיע שלו. רגע, אבל לא גלגלת את הגיידנס. או שכן, זה הפלוס אחד. העניין הוא שכאלה אתם מכירים, כאלה לא. זה היה ארקנה. אוקיי, this thing is a death dog. הוא מפלסת, והוא לא... אין לו יותר מדי hit points, אין לו יותר מדי armor class, אבל שלושני ראשים. הוא מסתכל על מידנייט בצורה של כלב שבוע חתול, או באופן רגיל? הוא ממושמע. הקונדסיון שלי צועקת, בוא נבדוק כמה ממושמע, בוא נבדוק כמה ממושמע. לא, מידנייט, אני רוצה אולי לדבר איתם לקנות גור. אל תעצבני אותם. אז... כן, אז... מה אתה צריך? מה צריכה? יש עוד... אני מוג להתחיל עם שמות, אבל... נכון, אני שיר כואב. נעים להכיר, היא מושיטה לה את היד השמאלית לחיצה, כי יד ימין זה תמיד עם מגן. היא לוחצת את היד בחוזקה. ואומרת השם הוא ירגוס דה ברייקר. שם יפה. אני המפקדת של החוליה הזאת. אנחנו לא מכירים הובגלינים למעלה, אנחנו מגיעים למטה ונשלחנו לפה למשימה מאוד מאוד פשוטה.
יש מבצר מתכת קצת דרום הערבית מכאן. אותו בו יושב אחד בשם זוקס. מתאים לשמות של תלמידים של זן אתר? זוקס, אוקיי, אחר כך אנחנו נבדוק את השם. כן. נשלחנו להביא משהו מאוד מסוים שהוא לא מוכן להיפטר ממנו, להעביר לנו, ולכן אין לנו ברירה לקחת בכוח. אני מניח שנכנסתם מקומה 12, אז ראיתם את היצורים האלה שעובדים על הקשת עם מתכת? אוקיי, הם עובדים על זה? זה נראה הרוס. הם בונים שם משהו, זה לא משנה. אלו יצורים של זוקס. והם מפריעים לנו. אז אנחנו צריכים עזרה. הבעיה היא שהמבצר הוא מאוד קשה לחדירה. אתה יכול להצביע עליה כדי לראות מה השם שלה. הוא צריך להיות זמין. ואנחנו יודעים קצת על איך להיכנס אליו, ולכן נשמח לשתף פעולה. אנחנו רק רוצים את הטבעת שהוא מחזיק. כל דבר אחר שנמצא שלכם. יש סימנים לזהים לטבעת שאנחנו מדברים עליה? אנחנו לא רוצים להביא טבעת אחרת בטעות. זאת שאלה קשה, תן לי רגע. אתם בינתיים שומעים בראש שלכם מרגנר. זה נשמע כמו פשיטה ופרצה ושעוד פשוט לכל דבר. אני לא מניח שאתם הולכים לקחת בזה חלק. הטבעת היא טבעת מתכת, אולי קצת חרוצה, אבל זאת הטבעת של לובש. גברתי, תני לנו שנייה אחת, אנחנו איתך. אוקיי, מבחינה גיאופוליטית של המבוך, אני פונה לגמד בטלפתיה. Nobody's here is good or evil. אוקיי? זה אוסף של בריתות שנשברות, נצרות מחד... אני מדברת כמו דירה, אוי בו. אוקיי, אז תראה, אנחנו רוצים להבין מי הוא, האם הוא יפריע לנו בדרך למטה, האם הגובלינים, ההוב גובלינים האלה יהיו שימושיים, אנחנו יכולים לפלס את הדרך שלנו בכוח, אבל כמובן הכל נאמר במחשבה. אבל זה לא תמיד השיטה הטובה ביותר, והופ גובלינים הם אולי לא היצורים הטובים ביותר, אבל הם בסדר יחסית ממה שאני יודע. הם מסודרים וממושמעים. אז כאילו, הסכמים וכאלה הם די טובים, והם יכולים להיות טובים לעזור לכם עם המלאכה שלכם. מצד שני, לא רצינו את עזרתו של הבן אדם שאנחנו רוצים לגנוב ממנו את הטבעת, הוא זה שבנה את המכונות. כן, אז זה מה שאני רוצה לומר, מה שאנחנו עושים בכל מקום. בואו נלך, נדבר עם שני הצדדים, ואז נחליט מה עושים. אוקיי, כי כרגע זה מרגיש לי קצת לא בנוח, פשוט. הם, המידע היחיד שיש לנו מהם זה שהם רוצים משהו, הם לא אמרו שיש להם שום זכות לדבר הזה, הם פשוט רוצים לקחת אותו בכוח. אם אתה רוצה לשפוט, נדבר עם שני הצדדים ונחליט מה לעשות. רגנר, הם חיילים, הם מקבלים פקודה ועושים אותה, זה הכל. רק אם תוכלי לברר קצת על זונה, כאילו בוא נסכים, נגיד שאנחנו נלך אליו. ותשאלי אותם כמה עולה והיא מצביעה לתותח. כי יהיה נחמד אם ניקח אחד כזה לתוך פורטבול הול. לא. אבל רגע, אז מי שאנחנו מתעסקים עם זה שיר תוודי רגע על הקוסם והיכולת מזה. אם הוא יצא דברים כאלה ממתכת, הוא... כן, אוקיי, בסדר, אז... Oh, רק יש לי רק כמה שאלות. הזוג הזה, הוא קוסם לפי מה שאני מבינה? כן, הוא אשף לא קטן. הוא מה, היה אחד מהתלמידים של אלסטר? אני לא יודעת. כן, נפגשנו בהרבה כאלה בדרך, הם לא... הם איום לא קטן. אתם שומעים, אתם שומעים שוב את הרמבלינג של האדמה מתחילה לרעוד, ויאגוס פשוט צועקת וואום סיין! וכולם פחות או יותר זזים מהגשר, מתרחקים מה... יום פועלת איתם, אחריהם. מהסף, כשהדבר הזה בא... רגע, תפסתי בטעות הדוב. בבא! הוא ככה זוכל, מעיט פה קצת, ואז ממשיך. הבנתי איך זה פועל. אוקיי. אמרתי לכם שזה מפעל לזיקוק חומרי גלם.
מה? כן. אז נפעל זיקוק חומרי גלם, כן, זה הגיוני. אוקיי, אז בוא נחזור לכאן לדבר עם המפקדת. כן, אז יש לך פרטים עליו, משהו מעניין, יכולות. כן. שם, אז אני אבקש בבקשה סטטוס, ואחרי זה נוכל גם לדבר על מחיר, שנדע מול מה, על מה, מה המשימה מול מה מתמודדים. אני לא מתכוון להגיד לכם שום דבר, אלא אם כן אתם מסכימים לשתף איתנו פעולה בנושא הזה. האם תוכלי לקבל את העניין שלאחר סיום הדיבורים ייתכן ונדרוש תשלום שונה ממה שהצעת בהתחלה? תשלום זה משהו של להציע, אין עליי אוצר, אני אפקד את חוליית ציור. מה יש לך להציע? כל מה שיש במבצר של אשף. כן, אבל אנחנו יכולים גם ככה ללכת לעשות את זה ולקחת את מה שאנחנו רוצים. היא מחייכת חיוך נורא גדול ואומרת, בבקשה, נסו. אנחנו... בינית, כמה את רוצה תפתח? אני רוצה את התותח! אוקיי, האם אפשר לעשות עסקה שאתם תביאו לנו את התותח ואנחנו תותח אחד ואנחנו נטפל בזה בשבילכם? אני מראש אגיד לכם, אתם יודעים שהדבר הזה לא ייכנס ב... בסדר, אבל בינית ממש רוצה אותו, זה מספיק בשביל שיר. אם אני מפנות את התותח, ואז אתה רואה את השולבת? שיר, אנחנו לא יכולים להכניס כל דבר לפורטבל הול. אני מבין שאת רוצה, זה לא פרקטי. ועכשיו יש לנו גם את המדפים שלכם, אז פה... יש לנו עכשיו שם מיטות, אוקיי? אנחנו הולכים לשאול... מינה מודדת עם חבל, לאורך, רוחב, מנסה למדוד איזה כזה? צריכים פורטבול הול רק בשביל זה, אבל אם נצליח לדחוף את זה, לסגור את זה, אנחנו לא מציגים עוד פורטבול הול רק בשביל זה, אני מצטער. כן, אם תיקחו את זה ותפרקו את זה לא יותר מדי, אז כן, אפשר לדחוף את זה בפורטבול הול רק. לא, לשים את הפורטבול הול על הקיר ואז לראות אם זה הדברים. בעיקרון, אז עושים פטיל שיוצא לקצה התותח, אחד ארוך, משאירים רק את הגליל של התותח משאירים בתוך הפורטה והול, ואת כל הגלגלים והכל זורקים. אוי ואבוי, זה כל כך לא מדויק. אני מחבר את זה ככה שזה יהיה כאילו מכוון למעלה, זה יהיה טוב רק לבקשוט, רק כדי לעשות רסס. דרך אגב אני אציין שפה יש מה שנראה כמו חומה קטנה בגובה של בן אדם, ומשהו בפנים מפיק אור. בכל מקרה, זה נראה שהם רוצים הסכמה מראש לפני שאנחנו עושים את זה. אבריל, מה את חושבת על זה? וואו, אנחנו יכולים לעזר בכל אחד מהצדדים האלה, אנחנו לא יכולים להתחייב מראש. הרגע שמתחייבים... אז השאלה היא... אבל חשוב ככה בואו לא נסכים כרגע. ונגיד להם שאנחנו... אוקיי, אוקיי, יש לי רעיון נפלא, בוא נגיד להם שנחזור אליהם עם הטבעת ונבקש ללכת, או שיביאו שליח שיכול לדון איתנו על מחיר, או שנרד איתם למטה ונדון על מחיר עם המנהיגים שלהם. העניין הוא מה שהם אומרים זה שיש להם מידע איך להיכנס, שזה בעצם מה שהם סוחרים תמורת ה... אבל אנחנו רוצים להיכנס, אלא גם מידע על האויב. נכון, אבל אנחנו רוצים לגשת את זה לדון עם האויב, אנחנו לא אמורים להסתנן אליו. תראה, אני לא, בוא נגיד ככה, אני לא מאוד אופטימי. כל השף של פגשנו, של כאילו ברח לי השם של המד מייג' היה די מטורף, ופשוט ניסה לחסל אותנו נורא מהר, בלי דיבורים, בלי שיחה. לא, לא, אחד מהם ניסה לברוח, פשוט... הוא לא הצליח. אבל הוא תקף אותנו לפני. הוא תקף אותנו? רן, מה אני יודע על הקוסם הזה? השם שלו נשמע לי מוכר? לא. לא. אלון, בדק את הפתקים שלך, האם זה אחד מהתלמידים המקוריים של אלסטר? אני רואה. גירורה שאלה את אברוס, הוא מציע לך? אני תמיד גם את אברוס מוציא כזה פנקס, הדוויץ' שלו כזה מדפדף בו. משהו כזה. זמן ששיר משך את הזמן שלך. כן. אוקיי, אז תקשיבי, זה... אני לא זוכר שרשמתי שמות של... כן מצאנו תמונות של ה... גם שכאילו באקדמיה לא רשמתי שמות של... מצאנו... אני יודעת. היה את התמונה של ה-12 של כל התלמידים המקוריים שלו, נכון ערן? כן. אוקיי, אז שהיא אומרת, תנו לי שנייה, עושה מיינר אילוז'ן. האם אתם מזהים את הקוסם בתור אחת מהדמויות האלה? רגע.
רציתי לשלוף את זה מהר, אבל זה לא יקרה. הוא מסתכל על זה, מסתכלת על זה. לא, לא נראה למכור. אוקיי, אז זה לא אמור להיות אחד מסוכן במיוחד, אני מבינה. היצורים שלו גם לא תקפו אותנו. אני חושבת שמוקדם מדי לצאת מהנחה שהוא מורה. זה לא תקף אותנו, זה סתם עבר לידינו. אנחנו יכולים... אברוס כזה חוצף לפניך את הרגל המדממת שלו, זה תקף. כן, אז תקשיבי. הראשון נראית כמו קריש מכני, תחלות הרגל. אוקיי, תקשיבי, זה מה שאני חושבת. אנחנו נלך נסתכל על המקום. נראה מה אנחנו חושבים על רמת ההגנות, ואז נבוא אלייך נגיד אם אנחנו מסכימים או לא. אוקיי, נראה כזהיר שאם אתם בודקים את ההגנות, אתם לא לשרוד את זה. זה בסדר, אם זה ברמה של התולעת אנחנו נשרוד. אנחנו עושים, אבל בסדר. אם זה ברמה של התולעת נשרוד בלי בעיה. אגנר מרוצה מהפתרון? אני חושב שזה פתרון טוב. תזכירי לי את הדרך לשם, והאם אפשר בבסיס הקבע שלכם במקרה לרכוש גור של אחד מהכלבים היפים שלכם? זה אפשרות? לא, אין לו כלבי מלחמה. כן, אני יודעת, גם לי יש כאלה, בבית. הייתי רוצה גם חלק מהם. אוקיי, תביא אותם. אלו משמשים אותנו. אתם לא תסחרו בגור? לא. אין לכם צמד ארבעה? או... אין לכם זכר מורביה? לא פה. לא, לא, לא פה. איפה ש... בבסיס שלכם, לא בבסיס זמני, בסיס קבע. אמרתם שאתם סיור. אם אני אנסה לעשות משהו בנדון, אתם תסכים לשתף פעולה? זה ככל הנראה שכנע אותנו, אבל הבחור פה, הוא מצביע על הגמד, רוצה לראות ממש את הביצורים, להבין מה קורה, הוא חכם, זה שווה להקשיב לו. הוא מומחה בתחום לדעתי. היא לא משדעת שום דבר עליו, אז היא מנחשת. Have fun with it? אוקיי, בסדר. אז... תזכיר לי, איזה קומה אתם מגיעים, או שאתם נמצאים מאזור אחר לתקרקעי? אנחנו מגיעים מלמטה. איזה... את הקומות המבוך, או מקום אחר? אני מעדיפה לא למסור יותר מדי מידע לפני שאנחנו יודעים מי אנחנו מתעסקים פה. בסדר גמור, אנחנו נדון בזה אחרי שהגמד יאשר שהוא רוצה להיכנס לפה. אחרי שהגמד יביא סיל אוף אפרובול. אל תביא סיל, יש פה מלא בעלי חיים, מספיק בעלי חיים. אמרה זאת שרצתה לקנות גור עכשיו. כן, אז אמרת ללכת לדרום מזרח, כן? צפון מערב. צפון מערב. להגנתי אני מחסל, אני יודעת מלחמה ולדבר. כן. שיר פשוט אומרת למפקד, אני לא אחראית, אני רק על טקטיקה וזמן מלחמה, לא לפני, זה האחרים. זה היא מצביעה על אברוס, זה... הוא על החוכמה פה. אז אני מקווה שתצליחו. אוקיי. יש מסלול יותר נוח מלעבור בין הקירות פה, או ש... לא פה, בכוונה בחרנו את המיקום הזה, הוא מאוד מבוצר. אני מבינה. טוב! קדימה, מידנייט, הבל? רק שאלה, אני חייב פשוט לשאול. למה? מה שברת? מה זאת אומרת? The Breaker. נורגד, The Breaker. אני שוברת את מי שעומד לי בדרך. חשבתי שזה יותר מעניין. זה כמו שהיה לי את הכינוי שלי בזירה. לא, לא. שיר, אם יד שהיא קטנה, כל מה שהיא מנוגעת נשבר, הצלחות, הכוסות, רעיתים, ואז... מנהט, החבל, אני חושב שאנחנו צריכים ללכת לבדוק את הביצורים ולא לבדוק את הרובים של המערכת. לי בכלל קראו חלק חצי מפעים בזירה בלאדי אנג'ל, אני לא יודעת למה. זה מאוד מוזר, כי לא חשפת את היכולת שלך עד הזה האחרון. כן, בגלל זה היה רק בסוף, אבל בגלל זה היה בסוף. זה היה חלק קטן מהפעמים. הבנתי. איפה קבל?
פשוט תעברי חזרה ל... הבנתי, הבעיה הזאת די פתורה. אוקיי. חבר'ה, לא להתאבד. צפון מזרח או דרום מערב, איפה? צפון מערב. צפון מזרח. בטוח. לא, צפון מזרח. הייתם הזה? צפון דרום ומזרח מערב. רגע, רגע, לאן אנחנו נוגעים בסוף? דבר ראשון, צפונה, אם זה מזרחה או מערבה, שכחתי. צפון מזרח, מקום המיליון. משרתתת אותנו, זה לא בצפון מזרח. תראה, אתם הולכים. אני. אז כן, אני אזכיר לכם את המצב שלי. היי, לא. כן, כן, אנחנו יודעים שאתה לא חושב את בסביבות הבאות כרגיל. חטפתי בכה חזקה בראש, אין מה לעשות. שלום. כן. תן לגמרי להיות קצדימה. אוקיי, מה קורה לרגנר? כן, אין לי מושג מה אתה עושה כל הזמן. רגנר הפך... אני לא יודע. רגנר הטיל לחש מ... אתה לא זמן נוחס על דברים. אלמנט על איבל על עצמו. אני גורר את עצמי קדימה, אני לא יודע מה הבעיה. תלס קומטרץ. יש כאן קסם סתני בבובות. אני די בטוח שרגנר פשוט לא סיפר לנו שהוא ויילד מייג'. מה זה הדבר הזה? הו. פה. זה אש. יש כניסה למערה בגובה של בערך 5 פיט, ויש פשוט ערימה ענקית של גרוטאות, ומה שנראה כמו... יכול לראות את זה? כן. צירעה ממתכת באוויר, זאת אומרת, מרחפת לה, עושה דברים, יש לי טוקן ארט. שיר אומרת לכם בראש, חמש צרעות. חמש, כן, זה צירעה אחת זה חמש. אוקיי, הגנות טובות אומרות שהוא כנראה פה. אני אגיד לדוב להתקרב, נראה אם היא תוקפת אותו. כן, וגם שכחתי לשים אותם פה, יש, למה זה לא... קשור פה, כזה, וכזה, סייב. יש פה גם מה שנראה כמו, מה שנראה כמו כלב אש כזה, מנשנש לו גרוטאות. You know the thing. Rav Smanser, can we adopt Rav Smanser? Can we have him, please? I want one. אחראית על זה. אדום הוא חלק מהאסטרטגיה של מידנייט, אז לא להקריב אותו סתם. מזל שכל הציוד שלי קסור. אוקיי, מידנייט, רצית לך לדברי עם החרק היום והנורא הזה. למרות שהם די חמודים. לא חמודים בכלל. רגע, אז אתם רוצים שאני אשלח את הדוב לבדוק אם הצרות האלה הם... לא, לא, מידנייט הולכת לבדוק אם היא יכולה לאלף אחת מהחיות האלה. באמת, מידנייט, רצינית, טוב. רן, אני מנסה כמה שיותר להקשיב לאם יש רעידות. אוקיי, גלגל פרספשן. דרך אגב, אני די בטוחה שלא צריך להמשיך מזרחה. כי אני רואה את המערה יורדת דרום החזרה. ננסה צעד שני. אוקיי. כשמידה נכנסת יותר לכיוון המערה, היא רואה את אחת הצרעות. ואני מבקש שכולם יגלו זמן. אני צריך לתפוס את כל הזמן. איראן, אתה עוד פעם הולך לעשות לנו את הקרש, סתם זרוק את הזמן ואז בורח כדי לגרום לנו לאבד לחשים? אולי, אני לא מבטיח לו. אוקיי, רק מוודא. יראות לנו במתח. יאללה, אברי גלגלי. אברי, אמרתי. לא גלגל. אברי לידה, לא גלגל. לא רואה. אופה, בזבוז של סמטיבי, אני עוזמה. מה בזבוז? תראה, מידנייט אצליחה יפה עם הסמטיבי. מידנייט ראשונה, רואה את זה מגיע. ומה שאתם רואים כרגע? נראה שהמפלצות חלודה נהנות להן לנשנש. שתיים, אחורה תראה אם הוא מאבד עניין או לא.
תגובה תודעתית? לא, אני רוצה לקרוא אם הוא מתנהג כמו בעל חיים טריטוריאלי, ואז אם אני עושה אז הוא יחזור לענייניו, או הוא... זה נראה שהוא קלט אותך וככה מסתובב והתחיל לנוע, זה די כמו דרון כזה, ובא לכיוונך. בין יכול לעשות רדי אם אתה לא בטוח. כן. או פשוט לתקוף. כמו המרדר הובו that you are. Not the murder hobo. מה הקורא שלו? היא מרחפת ב... כן, תוסיף להם מספרים בבקשה. כן, כתוב להם מספרים? לא. אבל שהיא רואה את כל החמישה. They're buzzing about. אז תן לי 5 קוף 50. מי אתה... יואל, אתה מגלגל שאני כבר אעשה את זה. Whoever. סבבה. 5D50. אוקיי. שזה יוצא 17, 13, 2, 11, 14. כולם די נמוכים. 2, 11 ו-14. הנה. מופתע שיצא לי כל כך נמוך. בתכלס יכולת לגלגל D20. כן. מה מידי אתה עושה? אנחנו משמידים, אנחנו עושים קלות. לא עושים את הצעצים. תשארי את המובמנט שלי שזה 10 אחורה, 5 קדימה, עוד 10 אחורה. פה. אוקיי. לא, אין צעד. שחר גרגל 2 קוף 20. אוקיי. אוי ואבוי, למה? למה ככה אכזרי? 16 ו-6, אוקיי, אז הדוב ניצח. הדוב ניצח. זרי לחלוטין, ערן. רגע, למה הוא... הוא חושב לי על ה... על המובנט הלא נכון. הוא 14 גובה, הוא כנראה... הוא טיל מבאר! הוא לא מעל, הוא לא מתחת לערימה של ההריסות, איזה גובה היא בערך? בערך 20 פיט, 15 פיט. אוקיי. אז כן, אני צריך לעקוף אותה. יו, חפי? לא יודע שהוספת את הגובה, אני לא יודע מה. וניישר את זה קצת, ו... זה... יזוז עד לכאן. וירד לגובה הנכון. וינסה לנשנש לדוב. מבאר, לס! לדי! תן לדוב קונסטיטושן סייב. אוקיי. ואבוי, זה פגע בו. זה היה כל כך קרוב. ואבוי, מישהו מכין משהו מסוים. הוא מצליח וחוטף רק את הפירסינג דמג' וחצי מהפויזן. או, רגע, למה ירד לו 8 חיים? ירד לו 8. כי זה שלוש, חמש פירסינג ועוד חמש. הלו, חמש פירסינג ושש עשרה פויזן לא פועל. חמש עשרה פויזן גם לא פועל. זה אמור להיות חצי. זה יכול להיות שהיה, הוא חטף. לא, אני אומר לגלגול, הפירסינג לא יכול להיות חמש בשביל 18 טוטל. אם הפירסינג הוא 3, לא, הפויזן חייב, הפירסינג יכול להיות 2 או 1, כי זה או שהוא גיגל לו פויזן 16 או 17, זה שחצי יהיה 8. לא, זהו, שזה כולל את כל הפירסינג וחצי מהפויזן. אה, זה...
אני לא הבנתי, אתה כאילו גלגלת אחרי... הוא פגע? אני רואה 18 בנזק. הוא פגע עם העוקץ? כן. חלק מזה זה פירסינג, חלק מזה זה פויזן. אוקיי, כדי ששמונה יהיה חצי מפויזן, זה יכול להיות או 16 או 17. אם אני עושה לזה 5 פירסינג, אני מגיע ל-21. לא, הוא צודק. יש פה בעיה בתצוגה של המספרים. או ששמונה זה הטוטל שהוא חטף. שמונה זה הטוטל. שמונה זה הטוטל. אוקיי, אז זה שונה. כן. אני חושב שהוא לחטוף יותר, אבל אני לא הולך להתווכח על זה כרגע. כן, הוא כנראה אמור לחטוף יותר. אתה יכול לחשב את זה. הוא אמור לחטוף עוד 3. כן. יאללה. זה היה... עכשיו זה הגיוני. עכשיו זה מאוד הגיוני, כי 8 לא היה אפשרי. It's still standing. Still standing. יא. אה, אתה רואה עכשיו? כן. כן, בטח. הוא בא אליך בזמן מושלם. זה למה יש הודעה בצ'אט שאומרת רגנר תורך, ויש עיגול סביבך שאומר... זה מי שישחק רגע. אוקיי, אוקיי, לא צריך... שחר, הוא בא לחטוף, הוא התקרב אליך. כאילו, תגיד לו תודה. לגמרי. טוב, תיבאת אליי, אה? אין בעיה. זה... אני אטיל, בוא נראה. כמה אויבים יש כאן לידינו? אני חושב שאתה רואה 3. בעיקרון, אנחנו לא אמורים לראות את השניים האחרים כי הם מתחת לגובה של הערים. אוקיי, fair enough. אז אני אטיל את הספירט של וואפן שלי הפעם רמה 2, כי fuck it. כן, I will not do it again. אז אני אסמן אותו בתור אויב. כנראה שזה לא מתרגם הכי טוב, אבל 25 לגמרי פוגע. עולה. אתה מקבל 5 damage. אתה אמור להיות מסוגל לשלוף את הפטי שלך, שמתי אותו בספרי של ה-PCs. אה, בוא נראה. בוא ננסה. הופה, קול. אז הפטי שיהיה כאן. ואני אציל לו גם Toll the Dead. Because why the hell not. אני מסמן אותו. בוא ננסה להטיל את זה הפעם דרך האתר. פלבוק. Told the dead. You told it. You really did. רגע, רגע, למה... אה, הוא dead? אחלה. Not yet dead. אתה גלגל פה 2d8 בטעות. אתה צריך לחוץ על shift כשאתה שולח את זה כדי שזה יהיה 12. כן. כן. אוקיי. אז נראה לי שזה... בכל מקרה הרג אותו. כן, זה הרג אותו. מקסימום דמג'. לגמרי. Hell yeah. מעולה, הדוב נמצא ביוזמה, נכון? כן, מעולה והוא אחריי. אוקיי, אז אני אומר לדוב, save yourself! והדוב בורח כמו... כמו כלב עם הזנב בין הרגליים. אתה צריך לתת לו פקודה כבונוס אקשן, השתמשת בבונוס אקשן. אני חושב לדבר לפי את המים הזה של ככה, שאני חושב שזה קניה, שכתוב בצד, בואו נסמן חיות, נסמן חיות כדי שיעזרו לנו בקרב. בואו נזמן חיות כדי שנוכל לרחם על מישהו ולדאוג לו. בגדול הדיפולט אקשן שלו זה דודג' אקשן, אז הוא יהיה סבבה. אוקיי. אז אני מסתבר שהוא לא עושה כלום, כן? לא, אני צריך לתת לו בונוס. הרל, אתה תקבל שכמו רוב הדברים הדיפולט זה דודג' כי אין לי באג אוף טריק פתוח מול העיניים, אם יהיה לי. אני יכול לשלוף לו, מהר. באג אוף טריקס. השאלה... Friendly to you, acts on your turn, you can use the bonus action to command how the creature moves or to give general orders. כן, you already use your bonus action, אז לא. כן, אבל הוא כן יפעל... According to its nature. Appropriate to its nature. אז... מה הנייצ'ר של בלק בר, ערן? משהו תוקף אותו. אני חושב שזה לגמרי הגיוני שעשה כזה... דוב. אוקיי, זה מתבייד על מידנייט ומנסה לקוץ בדיסאדוונטג'. הוא לא פגע בכל מקרה. למה דיסאדוונטג'? זה שאתה קלוק? קלוק אוף... אז תסמן אותה איכשהו, אני לא יודע איך. קלוק אוף דיסאדוונטג'. קלוק אוף דיסאדוונטג'. כן, תמצא איזשהו
טוק, איזשהו סמן נחמד שאומר שאתה עם הדבר הזה. אין לי שמן צריך לעשות את זה, אז אני אגיד לך כן. נשכח מזה ודורק את זה. שיר. טוב, שיר אומרת, רוקי, תעשה מה שאומרים לך ו... אוקיי, אחלה, סייר. זה פשוט בלבל אותי לרגע. רק אחד. אלף בלרים. רק אחד! בואו תתפש, אירן בבקשה. הנה, הנה, זהו, די. אוקיי. שיר אומרת, רוקי, תעשה מה שצריך ובצורה מאוד מאוד זהירה תתקדם לאחור ותעמוד לידו. זה בבונוס אקשן. והיא יורדת מרוקי והולכת לעמוד פה. עם ה-15 פיט שנשארו לה. סוגרים את הדברים האלה. בעיקרון הפקודה של רוקי דיסנגייג' אנד גט ניר בר. למה שיר נמצאת על הנשק? הנשק זה בסדר, זה ספירט שעל ופן. הוא עדיין סולד. הוא עדיין סולד. הוא לא תחוש מקום פיזי. שיר אומרת, אז מתוך הבטן שלה יוצא פטיש. וואו, זה מגניב. אחלה שלך אשרי גנר. וואו, תודה לך. את יכולה להודות למורדין הזה. מורדין, תודה רבה לך על הלחש ומגניב. מידנייט צועקת, מי זה מורדין? אוקיי, can you please do it slower next time? זה פשוט שלוש קרניים בפעם אחת, מה אתה רוצה ממני? היי, לחצת על כפתור אחד? לחצתי אחד, אני... בוא נראה. בוא נראה, כי אני די בטוח שלחצתי שלוש. כן, לחצתי לכפתור אחד. לא, לחצתי שלוש. אוקיי, אז פעם באה לאט יותר. אין בעיה. כן, אז you shoot it out of the sky. היא אומרת... כן, ככה, צ'ום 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 כזה. טוב. לא נראה לי יש עוד, כי אנחנו באמת לא רואים את האלה שמאחורי הפייל. הרמת את זה ל-15, אז אותו אולי אנחנו רואים. אני די בטוח שאתה תשמע דבר כזה מעופף. כאילו, אני שומע את הדרונס של חיל האוויר שנמצאים הרבה יותר גבוה מהם, כל הזמן. אוקיי. וזה דבר בתוכן מתוחכם. טוב, חבל להרוס את זה, זה אולי יפגע ביכולת שלנו לדון עם הבחור, אבל לפחות בוא נביא לו את ההריסות, אולי שיוכל לתקן את זה. תנסו לא לשבור את זה יותר מדי, ואז שיר מסתכלת על מה היא עשתה. לא, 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 תמודד. באמת לא רואים פה כלום. טוב, אני אתקדם קדימה. היא לא רואה, את לא רואה שם כלום? יש אחד לידך, מלמעלה. יש אחד אצל מידנייט, כאילו. כן, עדיין חי, את יכולה ללכת לטפל בו ודיים. כן, אם את מה שרוצה, את יכולה ללכת לטפל בו. כאילו, מידנייט היא לא באמת הייצור שיסתיר דברים. באיזה גובה הדבר הזה? הוא מרחף ממש מעל מידנייט. אם את קרבי אליו, תיכולי להרביז לו. רוצים. מידנייט מתקלת עליו ועושה עם הפה כזה. אז אם התחלתי פה, אז אני אוכל לעבור את המרחק הזה. כן. אוקיי. תפסיקו לכולם להלומות על רוקי, מידנייט זה הגיוני, לא אברי. רוקי זוז. תקוע פה באמצע האזן, באמת. טוב, יאה, מוציאה את החרב. איך אני מדליקה אותה פה? אני צריכה לחוץ על משהו? תחצי עליו כפתור ימני פעמיים. על הצירה. יש בערך הידית כפתור כזה שגם קובע את הצבע של האור וגם יש שם מידת חום, אתה יודע, חימום, מדורה אקסטרה צליה קלה צליה קלה קרב אני אתקוף אותו, מדליקה את האש וברקלס אבל לאש אני צריכה לחוץ על משהו שכחת שיפט, כן לא לחץ לא על האלט ולא על השיפט אבל לא משנה, זה מספיק בשביל לחסל את הדבר הזה זה היה כמה? 20. אוקיי. מה שאוהב את האנימציה של הספירט של וויפן. התקדם לפה.
אוקיי, לא השארתם לי כלום, אבל אני שומע משהו. אז אני אכין טול דה דד לראשון שאני רואה שמתקרב אלינו. מי רוצה טול דה דד? מי מוכן לקבל את זה? הנה עוד אחד! מה? חישבת כאילו עלייה בגובה, מגניב. ברגע שאתה מטיל את זה, I see your man of culture as well. וזה יבוא לנשוך את... רגע, ערן, תגלגל לוויזדם? תגלגל אוטומטי, לא? זה... you did target. ולא שרת לי כפתור, אין כפתור של DC, תעשה את זה שוב. תטרגט. בכל מקרה הוא מחטיא את שיר. Never mind, it is very very dead. הוא לא הספיק להגיע לשיר. כן. זה כזה... הספירטל וויפן שלך זה חרב. לא, זה הספירטל וויפן שלך, זה טול דה דד. קול. לא ברשימות ההגנות שלו. אני לא חושבת שזה הגנות, אני חושבת שזה כלי עבודה. אז לאן תקפים אותנו? אני לא יודעת. הם שומרים על החלולה, הם מאוד רכושנים. שיעור שמסתובבת אליכם כזה עם המגן וקז'ואל כזה פוגעת בו, אני באמת לא יודעת לאן הם תוקפים אותנו. כן, זה כזה, מה קורה? טינג. ולמה שישמרו על החלודה? היית חושב שזה אמור להיות האויב שלהם? רוקי עדיין עושה דיסינגייג' לפה. אוקיי. אם תחשוב על זה לעומק, ליצור אותם הרבה יותר יקר מלשמור על החלודה הזה. ופה מלא חלודה, בכל מקום. This guy is dead, why are you giving it a turn? רגנר. לא הורדת אותם, turn order. אז הם מגלגלים מחדש. כן, אבל הוא אמור לדלג עליהם. אני פשוט תמיד התסכות לו. יכול להיות כי הוא ראשון או משהו. אנחנו לא רואים היו בין. יש אחד צמוד לנשק שלך. קול. אז... תראה, לעמוד שם כדי שלא תצטרך להזיז את הנשק אפילו. מעול. אוקיי, בוא נראה אם הנשק הזה יכול לתקוף לבד. אין לו אקשנס משום מה. לא, אתה צריך לתרגט את הייצור ולטיל שוב ספיריטואל וופן פשוט בלי הספסלוט. כן, אתה משתמש בבונוס אקשן בשביל להשתמש בזה. כן, כן. אוקיי. Let's do it. אוקיי, אז אני... I will smite it. אתה לא פלאדין. Well, I will not smite it then, I will smack it. Smack it you will. Bang. Get smacked. Alright, is still alive? לא. אוקיי, ועכשיו... אבל לא מחקת את כולם, רצינו לאסוף את ההריסות. זהו, זה מה שרצו אותי, הוא מוחק אותם. אז אתה חושב שתוכל לבנות חדשים תוך כדי שהיא מושכת איזה חוט שמזיז את הכנף כזה מבפנים? נראה לי שיכול לבנות אותם מאפס, אל תדאגו. בסדר, עדיין, נביא לבחור את ההריסות כי אנחנו מנסים להיות דיפלומטים ואם בטעות נתקענו בהגנות שלו לא נשאיר אותן זרוקות שלפחות תוכל לתקן בקלות. אוקיי, כשאני מתקדם לכאן אני אומר לכם שלוש רסט מונסטרס. מידנייט מביאה לך את הקשת שלה ואת הסימיטרים. זאת אומרת, רגע, תרגו. רגע, כן, לא צריך לתקוף כל דבר ואנחנו לא רואים את האלה שמעבר לפלדה, רק שומעים אותם. כן, היא תופסת כמה מסמירים בדרך וכזה מגיעה לפס מצר. היא שמה אצל האחרים את הציוד הלא קסום המתכתי. היא לוקחת את הצק בולברינג, עושה לו כזה... מידנייט, אנחנו באמת... That's a taming attempt, סירן. We are not keeping it, midnight. We are not keeping it. כן, אנחנו לא חושבים את זה בשום מקום. זה בסדר, תנו לה לנסות, מקסימום נשמור אותו בתוך המבוך. אני רוצה, ערן, שרגנר יבדוק את ההריסות של היצורים האלה וננסה להבין איך הם בנויים, או אפילו למצוא אחד שהוא יחסית הרוס בצורה חצפותה. זה שפה נהרס אך ורק מטול דה דד, הוא לא נפגע בשום מצב אחר, תיקח את זה שיש לי. מעולה, אז אגיד ברשותכם אני אקח את זה בתיק ואני אבדוק את זה בהזדמנות.
הוא לא ייצור שאתה מחזיק אותו ביד. זה ייצור בגודל של גמד לפחות. באמת, ערן? כן, זה מדיום קריצ'ר. הוא מדיום קריצ'ר. אתה יכול ככה להתכופף אליו, אתה בא אליו, תופס בכנפיים, מרים אותו, וכשאתה מרים אותו אפילו קצת מעבר לגובה שלך, הוא עדיין קצת נוגע ברצפה. אתה יכול לסחוב אותו על הראש כנראה, כמו שעושים קדים ענקיים, אבל זהו. רוצה גם לדעת לסרטט את זה? אפשר לזרוק אותו לפורטבול הול, ובבית תפרק אותו לאט לאט בזהירות עם חלקים, אולי יש לנו שניים. שלא. או אתה כנראה גם תוכל לזכור כמה מומחים שיעזרו לך. יש שניים שמתו מטול דה דד, אז אתה יכול לשים אותם בפורטבול הול ולנסות ל... to a back engineer them. על פי ה... אוקיי, ערן, לפי הבדיקה הראשונית של זה, זה נראה... אני מזהה את העבודת נפחות או את העבודת ייצור של זה? או את האיכות של זה, אני מנסה להבין את זה. גיידנס, כן, ברור שגיידנס. זה נפח, אין מה לעשות, נפח משתמש בנפחות. נפח משתמש בנפחות. מה אתה רוצה? אין לו שום בונוס מזה שיש לו גם סמיפינג טולס? אתה יודע מה, אני אקבל על זה. כן, אתה יכול לגלגל סמיפינג טולס במקום. או, מעולה. אפשר לקחת את הגלגול הזה, אבל... לא. אני לא פועל ככה עם ערן ואתה יודע את זה. קדמת. טוב, בסדר. סמיטינג טולס. סמיטינג טולס זה אינטליג'נס אמרנו, נכון? כן. עכשיו את זה ספציפית. אוקיי, מעולה. אז אני עושה את זה. ואחר כך אני אוסיף... רגע. גיידנס הוא... רגע, צריך להוסיף אותו. בוא נוסיף איזה זריז. 1-4 בסוגריים. גיידנס. אוקיי. יאללה. איס מיטינג טול. נו, מה אתה מתלונן? תראה איזה יופי. למה זה, זה פלוס 4? אני מניח כי הוא לא מחשיב את זה בתור... בתור הפלוס 1 שהוא אמור לקבל מהסטון אוף גוד לק משום מה? כי ה-4 זה רק הפרופישנסי שלו. אמור להיות אחד יותר. זה לא... זה הבילטי צ'ק? כן. אוקיי. אז 23. הדבר הזה נבנה על ידי חרש מומחה. אתה לא מזהה את ההנדיוורק, אתה לא מזהה שום סימן של איזה תרבות מוכרת או סגנון מוכר, אבל this thing is intricate והוא מאוד, הוא יחסית למתוחכם, יחסית לדברים שאתה מכיר, וזהו נראה לי. קול, חתמו כזה, עשה את זה זוקס? של זוקס? לא. אוקיי, מגניב, אז אם ברשותכם אני אדחוף את הדבר הזה לתור הפורטבול הול ללייטר אינספקטר. אז אני מבינה שאתה רוצה לדבר עם הבחור שעשה את זה? אני אשמח, זה נשמע, זה נראה כמו... יואל, היית ממש מקוטע. יש לנו שניים כאלה, אז כדאי לקחת שניים, כי אם אתה עושה הראשון, יש לך עוד אחד. או, אם יש מקום אני אשמח. יש לנו שתי פורטבל הול? יש מספיק מקום בפורטבל הול לשניים כאלה לפחות. אוקיי. מעולה, אז אני אקח עוד אחד כזה שהוא גם נהרס באמצעים כאלה, ופשוט לתרוף כמו... אתה מותם על המיטה שלך, לא המיטה שלי. שור, אין לי בעיה. אוקיי. המיטה שלך תתלכלך מה... אני מזכיר לכם, המיטות הפורטבל הול זה מיטות עמידה, זה כמו הארונות שיש בתחנת חלל לאנשים לישון. זה ככה, אתה נכנס בעמידה על הצד וזה רך משני הצדים ואתה יש... לא, סרטטתי, שלחתי את זה לרן, יש מספיק מקום לייצור של 2 מטר אורך לישון ושכיבה. כן, זה... הפורטבול הול הוא 10 פיט קוטר. עכשיו תחשוב על זה שגם אם אתה לוקח ייצור יחסית גבוה, אז הוא צריך רבע וקצת מה... הבנתי. זה לא יהיה ישר, זה לא יהיה הכי נוח, אבל זה אפשרי. אז ישנים בצורה של חצי שער כזה. משהו כזה. ויש לו ארון קטן לידו. לכל מיטה יש ארון.
סבבה. קול. מכניס את זה על המשפשת. אני לא זוכר את הסרטים באופן כללי, אבל אם אתה רוצה מהר לזרוק את זה לצ'אט, אתה יכול. אני צריך לחפש את זה, כי שלחתי את זה למישהו, איפשהו פה. אני לא ראיתי את הסרטוטים, אז כנראה שלחת לאירנד פרטי או משהו. אם יש לך תמונה בקליפבורד או כתובת לאנשהו, אתה יכול לשים את זה בצ'אט. אני אמצא את זה, אני אשלח. אוקיי. זה איפה שהוא בצ'אט שלנו פה. אוקיי. חברים, אז... שריקה לרוקי. בוא נתקדם צפונה? כן. אגב, יש לך את הקסם שמנקה דברים, לא? לפי מה שראיתי. זה היה הכסף. זה היה הכסף. על מה אתה רוצה שהיא עשתה את זה כאילו עליך? על מה אתה רוצה שאני... אה, גם את הרובוטים. כן. הנה. עכשיו, גם אתה וגם שני הוואספים נקיים. טוב מאוד, טוב מאוד, כן. רגנר? קדם. יאללה, רגנר, תקדם כבר. אדרי לוקחת אותך. רגע, אני מתקדם, אני מתקדם. הוא רוצה להיות הסגן שלי. היי, הדוב, הדוב שלי, חכו רגע. קרא לו, הוא יכול לרוץ מהר, זה דוב. בואי נה. מה זה? אני מניח שזה אריסות ערן? אלה? אוקיי. אני חושבים לעוד בערה, גם היא בערך בגובה של 50 פיט. אתה רואים פה מסביב ערמות של גרוטאות, הריסות, מה שנראה כמו גופות של חרוכות, שאריות של יצורי מתכת כאלו ואחרים, בשלבים שונים של פירוק. היצורים האלה שאתם רואים פה על הרצפה מאוד מזכירים את מה שאברוס עובדים על על הקשת, ויש פה עוד כל מיני יצורים מוזרים אחרים, חלקם נראים יותר טוב מאחרים. ו אלא האם כולם מכנים או לא? הרוב כן. הרוב. אוקיי, אז לא, לא כולם. והצינורות, מזכירים את הצינורות שהיו בסאונה הגמדית, גם הצינורות האלה בקומה 6? היה צינורות? לא. נחושת? לא. אלו גם נראים כמו כל מיני יצורים מכניים שונים, וכשאתם מגיעים לשם, מה שזה לא יהיה שפה, כן. אתם רואים איזושהי מכונה ענקית עם שבע רגליים גדולות, פשוט כזה, ברגע שאתם חוצים את הסף הזה, פשוט כזה מתחילה להתיישר, לעמוד, לפלוט אשן וקיטור לכל מיני כיוונים, ומתחילה לזוז לכיוונכם, כשהשלושה דברים צריכים מסתובבים עליה, ככה לחפש את מטרות, ופה אנחנו נעצור להיום. אפשר לראות לפחות את זה? כן. זרוק, זרוק תמונה. בואו נשים את כולכם פה. יאללה, בוא נתכנן את הקרב הבא שלא יקרה. ואנחנו כבר בנינו תוכניות, איך נדחים בתולת ההיא. מטילים לך אשר מה ארבע? כן. מה ארבע? מה חמש? חמש! אחד רמה ארבע, אחד רמה חמש. אף לא רייג' אחד, וואו. כן. ייצור? אין לי תמונה ממש טובה שלו, אבל תן לי רגע לנסות לארגן את ה... זה פשוט פורטרס. או שהוא נמצא שם, או שעכשיו, או שצריך לקנות מזרחה מתחתיו. ככה הוא נראה במפה. אני כנראה צריך למצוא איזשהו פתרון אחר כדי שהוא יזוז ויעשה דברים. זה באמת איזשהו כדור ענק מבצר על כמה רגליים. לעזאזל שלח, שמרתי את התמונה הזאת. יש לך זמן לחשוב על זה. ובינתיים אנחנו נלך, I guess. לילה טוב. לילה טוב. ביי.